ערב טוב לכולם. אתמול היה לנו כאן שבתון, פה בבית הכנסת הזה בחולון. וביום שישי בלילה דיברתי פה מ-9 בערב עד 12 בלילה. עונג שבת, היה מלא. תודה. היה עונג שבת פה, באו המון צעירים וצעירות, 3 שעות ישבו. עם ישראל צמא לתורה. היום אני אשלב בין שתי דרשות. דרשה אחת, זה כרגיל מוסר, לעורר את האנשים, להתעורר מהדמיונות שלהם ומחיי הבלוף. זה נכניס עוד מעט. ודבר שני, לדבר על דבר שכולם צריכים לדעת אותו, כולם חושבים שהם יודעים אותו, אבל במציאות כמעט אף אחד באמת לא יודע. מה זה? מה זה שבת? מה זה באמת שבת? האם שבת זה יום חופש? שבת זה יום מנוחה? 6 ימים אדם עובד, הוא צריך יום לנוח, אם לא, אחרי כמה שנים הוא יישבר. אדם לא יכול לעבוד 4-5 שנים רצוף בלי אף יום חופש, כן? האם המטרה של השבת היה שאדם יעבוד וכל כמה ימים יהיה לו יום חופש? זו המטרה? התשובה היא, אם זאת הייתה המטרה, אז למה מלך צריך לשמור שבת? או כל החיים שלו רובץ במיטה עם משרתים. אז הוא נח מספיק, מה? וחסר עשירים שכל השבוע לא עושים כלום? יושבים על האונייה, מטיילים, הולכים לקניות, ישנים. גם הם צריכים לשמור שבת. וגם אדם שמשותק, לא עלינו, 10 שנים לא יכול לזוז מהמיטה, נגיד שהוא יכול רק להזיז את הידיים, גם הוא חייב לשמור שבת. אסור לו להדליק חשמל או משהו, אבל הוא נח, כל החיים שלו נח. הוא 10 שנים במנוחה. חייב לשמור שבת, רואים שזה לא שייך למנוחה פיזית. נכון שזה גם מנוחה פיזית, לא לטעות. כדרך אגב, זה מצוין שלחברה יהיה יום חופש. אבל זה לא התכלית העיקרית של שבת. עובדה, מה הראיה? אם אדם התנדב בבית הכנסת ועבד בתור מלצר מהבוקר עד הלילה, נגיד שהייתה שבת חתן או בר מצווה, מעלה כיסאות, מוריד שולחנות, רץ, מביא אוכל, מכניס, מגיש, אוסף את השולחן, מגיש עוד פעם, סעודה שלישית. כל השבת עבד כמו עבד. לא חילל בכלל שבת. פעם אחת הדליק את האור ככה, הזיז את האצבע שנייה, סנטימטר, חילל שבת. מה רואים מכאן? זה גם לא הולך לפי מאמץ פיזי בכלל. אין שום קשר למאמץ פיזי. אדם יכול להרים מקרר על הגב, לא מקרר, ארון, כי מקרר זה מוקצה, ארון. ארון מלא בגדים, שוקל 300 קילו על הגב. מעלה אותו 4 קומות לווילה שלו, לגג, בשבת, אין בעיה, לא חילל שבת. קרא נייר טואלט על הקווים, המקווקווים, ככה, גזית 2 אצבעות, מילימטר, חילל שבת. מה רואים מכאן? יש כלל בשבת, מלאכת מחשבת אסרה התורה. אולי אפשר להכניס כיסאות, אין לו כיסאות לסטיק, יש המון אנשים בחוץ. גם במעברים אולי. מלאכת מחשבת אסרה התורה. מה זה מלאכת מחשבת? אני אתן לכם 3 דוגמאות, מזה תבינו ונתחיל להסביר דבר דבר. אדם נשען על הקיר, הוא לא שם לב שיש מפסק על הקיר, הוא קייף, הוא רוצה להישען על הקיר, נשען ככה עם הכתף על הקיר, נדלק האור. חילל שבת או לא? האם חילל במזיד, חילל בשוגג או לא עשה כלום? התשובה, תכף תבינו. מקרה מספר 2, אדם יצא מהשירותים,
הוא עסוק עכשיו בברכה, הראש שלו במקום אחר, בטעות הדליק את האור, באינסטינקט. וואי, שכחתי שבת. שבת, הדליק בטעות. חילל שבת בשוגג, חילל שבת במזיד, או לא עשה כלום. גם זה שוגג. אדם מדליק כל הזמן אורות, לא אכפת לו שבת, מדליק בכוונה, יודע שבת, מדליק, מה עשה? אז בוא נעשה סדר. אדם הדליק אור בכוונה תחילה, למרות שהוא יודע ששבת, זה נקרא חילול שבת במזיד. אדם שהדליק בטעות, או ששכח ששבת, או שהוא תלמיד חדש, הוא לא ידע שאסור להדליק חשמל בשבת, בטעות הוא הדליק, הוא לא ידע שאסור. או שהוא שכח ששבת, או שמאינסטינקט, פעולה אוטומטית. זה נקרא חילול שבת בשוגג. ואדם שנשען על הקיר והדליק את כל האורות פה בשבת, והוא לא ידע שיש לחצן פה, לא חילל בכלל שבת, לא בשוגג ולא במזיד, כלום. מכאן אנחנו נבין את היסוד שאחת לתמיד תבינו מה זה שבת. למה פה זה נחשב שבכלל אין חילול שבת? זה נקרא מתעסק. תוך כדי עיסוק א', בטעות יצא לך עיסוק ב'. זה לא עבר לך במחשבה, אני רוצה כאן אור. כיוון שלא היה לך את שלב התכנון, אני צריך כאן אור. ואיך אני אעשה אור? על ידי שאני אחבר את המלחצן ויסגור מעגל חשמלי ואז יהיה אור. כיוון שזה לא עבר לך בראש, כל התכלית שלך הייתה סתם לשען על הקיר, לא היה לך שום תכנון להדליק אור, אין בזה בכלל חילול שבת. רואים שכל השבת זה עניין שכלי, מלאכת מחשבת אסרה התורה. יצירה זה דבר שמתחיל בתכנון בראש. בורא עולם אומר לעם ישראל, אני בחרתי בכם מכל העמים להיות לי לעם. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. עכשיו שבחר אותנו, הוא נתן לנו את התורה במעמד פומבי לעיני מיליוני עדים, ואמר לנו ככה, כמו שאני בראתי את העולם בשישה ימים, וביום השביעי לא יצרתי שום דבר, לא תכנון, לא יצירה, לא בנייה, לא כלום. לא יצרתי כלום ביום השביעי. אני רוצה שכל אחד מכם יהיה כמוני. אלוקים קטן. מה אני האלוקים הגדול? בנים אתם להשם אלוקיכם, הכנסתי בכם נשמה אלוקית שזה חלק ממני. אני יושב בתוך כל אחד ואחד מכם, בכם ולא בגויים, דווקא בכם ולא בגויים, שהכנסתי בכם, נתתי בכם חלק אלוה ממעל במעמד הר סיני. וממילא, כיוון שכל אחד מכם הוא נציג שלי פה בעולם, אתה חייב לנהוג לפי ההוראות שאני נותן לך היום פה בהר סיני. תורה מלשון הוראה. אבל אל תדאג, שום דבר אני לא מבקש ממך לעשות בחינם. שום דבר. אני משלם ומשלם בגדול. יותר ממה שאתה יכול לדמיין. על הכמה דברים שאמרתי לך לא לעשות, אם תשמע בקולי, ביום שאני אוציא את הנשמה שלך חזרה מהגוף ויחזיר אותה אליי, אני אשים אותה במקום שהיא תתענג לנצח נצחים. מיליארדים, מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים, בלי סוף מיליארדים של שנים של עונג. על זה ש-30, 40, 50 שנה כל שבוע שמעת בקולי ולא חיללת שבת, לא הדלקת אש, כמו שכתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, לא חתכת במידה, לא תפרת, לא אפית, לא בישלת, לא לשת בצק. כל ה-39 מלאכות שחצי מהם הם לא בתוקף, כיוון שהיום בזמננו אין בית מקדש, וגם הרבה מאיתנו הם לא חקלאים. פעם כולם היו חקלאים, מה פירוש? גם אם לא היית חקלאי באופן רשמי, היה לך גינה עם חיטה ותירס
ועגבניות ומלפפונים ובצלים, כל אחד היה לו גינה, מה? היו גודלים של דברים, כולם היו ככה גרים, היו כבשים, היו תרנגולים, הכל היה כמו בטבע, לא כמו היום, הכל ממוחשב, הכל בלחיצות כפתור, הכל מסעיות, הובלות, עולם אחר היה. אז אפילו אחד שהוא לא חקלאי באמת, אבל כבר הוא מתעסק באדמה, חורש, זורע, משקה, קוצר, מטפל בעצים, כותף, אנחנו אין לנו את הדברים האלה. כבר ממילא חצי מהמלאכות שבת הם בימינו כמעט ולא בתוקף. אין, מתי יצא לנו לחרוש? מתי יצא לנו לזרוע זרעים באדמה? זה מאוד נדיר. וגם הגברים למשל, הם גם לא תופרים. מה, אתה תופר? אתה תופר בגדים? אז גם זה ירד. אז באמת, מה יש שאסור לעשות היום? אסור לבשל, אסור לאפות, אסור לכתוב, אסור למחוק כתב, אסור לבנות דברים, לתקן, להבריג, לתקן, אסור להרוס תיקונים, לפרק, אסור לחתך במידה, דברים כאלה, אסור לחתך במידה. עוד מעט אני אעבור על כל הרשימה ותראו כמה מהם בכלל הם בתוקף. מי שישמע בקולי וביום השבת לא ייצר שום דבר, לא חשמל, לא אור, לא שום דבר, לא ייצר כלום, ממילא הוא עמד בניסיון והוא שייך לעם שלי, הוא יכול לקרוא לעצמו יהודי. ומי שמורד בי לא שומע בקולי, לא מעניין אותו הספר הוראות, תורה מלשון הוראה, לא מעניין אותו שכל הסבות שלו כבר 3,300 שנה, כולם שמרו שבת עד לפני 200 שנה, 210 שנים ליתר דיוק, כמעט והיה בלתי אפשרי למצוא מחלל שבת אחד בכל העולם. כמעט והיה בלתי אפשרי. עד שהתחילה תנועת ההשכלה עם משה מנדלסון, לפני זה היה מאוד מאוד קשה למצוא יהודים חלל שבת, בוודאי לא בפומבי, אולי בחדרי חדרים, אבל ודאי לא ברחוב. שהתחילה תנועת ההשכלה באירופה, לאט לאט הם הורידו עוד ועוד יהודים מן הדרך, עד שהרוב של יהודי אשכנז נהיו מחללי שבת, עד שבאה השואה הנוראית וחילתה כמעט את כולם באירופה, ומשם השאר זה היסטוריה, אלה שניצולו הלכו לאמריקה, חלק באו לארץ, הקימו מדינה, והשאר כבר ידוע מה קורה פה בארץ היום. בארצות ערב מאוד מאוד היה קשה למצוא מחללי שבת עד לא מזמן, למשל בסוריה כולם שמרו, במצרים עד לפני 40-50 שנה כמעט כולם שמרו, בתימן, שימו לב יש כאן בטח כמה תימנים, בתימן זה דבר שהתימנים יכולים להתגאות בו, מעולם עד לרגע זה לא היה יהודי אחד מחלל שבת בהיסטוריה של תימן, 2600 שנה, מיליונים חיו שם ב-2600 שנה, ולא היה יהודי אחד שיעז לחלל שבת בתימן. איך אני יודע? אפילו היום באו תימנים מתימן ישר לאמריקה, לניו יורק. הסאטמרים הביאו אותם איפה שאנחנו גרים. חקרתי את התימנים טוב טוב שם. באו עם הקפיות, עם הבגדים שלבושים ככה בתימן, ואמרתי להם, תגידו, יש שם בתימן מחללי שבת? התחילו לצחוק כולם. השתגעת? אומרים, איפה יש כזה דבר? אין כזה דבר. אין כזה דבר שיהודי ילך לבית משפט חילוני או של גויים. אין כזה דבר בשר לא כשר. יש את המורי, שזה הרב שהוא המנהיג הקהילה. ואם יש למישהו בעיה כלכלית, שותפים, בעיות, כסף, גם אם ירצה ללכת לבית משפט מוסלמי, החוק שם שהם מחזירים אותו חזרה למורי, לרב. אין כזה דבר כלל לבוא איתם במגע עם הגויים. נשמרו התימנים 100% שומרי שבת עד היום. אז נשאלת השאלה, למה בשאר הארצות, אפילו בארצות ערב, נגיד מרוקו, טוניס, לוב, פרס, עיראק, כן היו מחללי שבת במאה השנה האחרונות. בעיראק למשל, אחרי שהציונים פתחו בית ספר אליאנס, בנים ובנות ביחד לפני 110-120 שנה, לאט לאט התחילו לשכנע עיראקים מהישיבות לבוא לבית ספר ישראלי ציוני למען הקמת המדינה,
שטפו להם את המוח לכל התמימים שהיו שם, הכניסו אותם בבית ספר חילוני, בנים ובנות, ולימדו אותם, השפן קיבל נזלת. במקום שילמדו גמרא ורמב״ם, לימדו מה שמלמדים בבית ספר חילוני. ולאט לאט, תוך 5-6 דורות, כמעט ולא נשאר מהם אחד שומר שבת. לפחות 80% מהעיראקים הפסיקו לשמור מצוות, וחלק גדול מהם שאני נפגש בהם בכל העולם, הם שונאי דת מוצערים. וזה בגלל שהם כבר 6 דורות מנותקים מן הדת. לא באשמתם. זה הסבא של הסבא שלהם התחיל, והם היום אחרי 100 שנה משלמים את הנזק. אותו דבר בפרס, רק פחות. גם בפרס פתחו בית ספר אליאנס. גם שכנעו לבוא לבית ספר שלימדו אותם כל מיני דברים קומוניסטיים. אבל שם עדיין רוב הפרסים נשארו שומרי מצוות. עד שהגיעו לארץ, כאן רובם הפסיקו לשמור שבת. שהם באו, הפרסים שבאו לארץ לפני 60, 70, 80 שנה, כמעט כולם היו שומרי שבת. ואלה שהלכו לאמריקה, כמעט כולם היו שומרי שבת בהתחלה. אבל לאט לאט ירדו מזה. והתימנים, עד שהגיעו לארץ, כולם היו שומרי שבת מבלי יוצא מן הכלל. רק שיוגיעו כאן לארץ, נחתו כאן בארץ, עמד כאן בן גוריון וחבריו, אתם יכולים לראות את זה בווידאו, במו עיניי ראיתי את זה, עמדו כאן ליד המטוסים איך שהורידו אותם מרבד הקסמים וגזרו להם את הפאות. אמרו התימנים, מה זה? באנו כאן לארץ הקודש, נשקו את האדמה. אמרו להם, ראו שהם מאוד תמימים, הם היו בעולם של קדושה, של פשטות. אמרו להם, המשיח כבר הגיע, הגעתם לארץ הקודש, לא צריכים יותר לשמור. שמו אותם במעברות, בכל מיני מקומות, והם היו צריכים עבודה, ולא היה להם עבודה. אמרו להם, מי שלא יעבוד, אין לו מה לאכול. אז אמרו, טוב, אנחנו רוצים לעבוד, אבל אמרו, צריך פנקס אדום של ההסתדרות. אתה צריך עבודה, אתה צריך להירשם, פנקס אדום. אז הלכו להירשם, סעדיה וחבריו. ואז אמרו להם, תבוא למושב כך וכך ביום שבת לעבוד. אמרו, איך בשבת? אנחנו שומרי שבת. אמרו, זה מה שיש, בקיבוץ, במושבים, עובדים גם בשבת. ברפת, בשדות, ככה היה. ואז מסכנים, 3-4 שבועות, לא היה להם מה לאכול לילדים. אין להם ברירה, הם צריכים עבודה. אז הם התחילו בעל כורחם לחלל שבת בכפייה, והנכדים שלהם היום ממלאים את בתי הסוהר, וחלק מהם עשו ניתוח לשינוי מין, ומייצגים את ישראל באירוויזיון. המבין יבין. בשני דורות תראו לאיזה חורבן דרדרו אותנו פה. ובסוף, כשאני הייתי ילד, עוד ברוב חוצפתם אמרו לי, מי בנה את המדינה? מי בנה את המדינה? אנחנו, החילונים, בנינו את המדינה. ומי באמת בנה את המדינה? החרדים בנו את המדינה. שיהיה פה ברור, זה מוקלט וזה יגיע גם לעיתונות. מחר כבר תראו כותרת של השמאלנים ששמים את זה. אין מה לפחד מהם, הם אלופי השקרים, כל מה שהם אומרים זה הכל שקר. מי שהקים פה את המדינה זה יהודים חרדים מאשכנז, מאירופה. יש על זה אפילו שיר של אריק איינשטיין, עליו השלום, ששר יואל משה סלומון וזרח ברנט, וכל השמות שהוא מונה בשיר, כולם היו חובבי ציון, חרדים עם כובעים שחורים, סקנים ופאות, שבאו מאירופה בשנת 1880, בזמן שהכל כאן היה ביצות, וכולם היו מתים כאן במלאריה, אי אפשר היה לחיות פה, היה כאן ניתושי מלאריה, אנשים היו מתים, מקבלים מלאריה, העיניים שלהם היו דומעות, ואנשים כל יום היו מתים, השכן, השכנה, מתים אנשים. הערבים פה הם מתים, הערבים היה להם אדמות כאן ואין, לא היה בהם שום ערך, הכל היה ביצות, לא יכלו לייבש פה את הביצות, הייתה כאן כללה נוראית בארץ במשך 2000 שנה, כמו שתכף אני אראה לכם שכתוב בתורה שככה יהיה, שהיהודים עוזבים את הארץ ושממה הארץ, ככה כתוב, לא יגדל כאן כלום, עד שהבנים שלי לא יחזרו מהגלות, אני פוקד על הארץ, שום דבר לא יגדל כאן. לא עגבניות, לא כלום. ותכף אני אראה לכם קצת מסמכים של אנשים שביקרו כאן בארץ ומעידים שלא גדל כאן כלום. הכל היה פה ביצות. ואז מה שקרה, הם באו לכאן, קנו את האדמות האלה בגרושים, כי לא היה להם שום ערך. והקימו את פתח תקווה, ראש פינה, ראשון לציון, דגניה,
אלה המקומות שהם הקימו, זה הערים הראשונות במדינה הזאת, שומעים? ואחר כך שראו הקומוניסטים שונאי הדת שיש התיישבות פה בארץ, הם כבר באו אחר כך וגזלו מהם בכוח את השלטון, כי הם נהיו הרוב. ואז כל הקומוניסטים שבאו מרוסיה ופולין, שהרי מה זה קומוניזם? זה שונאי דת, הם שונאים דת, הם לא רוצים כאן חרדים, לא רוצים כאן תורה. הם באו לכאן והמטרה שלהם הייתה להקים כאן מדינה של גויים, לא רוצים שום דת, לא בתי כנסת, לא ישיבות, לא חרדים, לא כלום. והם הקימו מדינה חילונית פה, ומאז ועד היום כבר 80-90 שנה יש כאן כפייה חילונית נוראית, ואף אחד פה לא עומד וצורח מספיק כבר עם הבלוף הזה שאומרים כפייה חרדית, כי כפייה חרדית אין אפילו ב5%. מה שכן יש כאן, וזו האמת, זה 90 שנה של כפייה חילונית. ומאיפה באה כפייה חילונית? לא מרוע, לא שאלה החילונים שקופים את החילוניות הם אנשים רעים, לא, בכלל לא, זה הדודים שלנו, זה שכנים שלנו, זה חברים שלנו, זה אנשים שהם פשוט בורים ועמי ארצות ביהדות. הם מבינים במדע, הם מבינים במתמטיקה, הם מבינים בכל מיני תרבות רוסיה, הם מבינים בצבא, הם מבינים בהרבה דברים, מחשבים היום, דוקטורים, מורים, אבל הם לא מבינים שום דבר ביהדות, כלום. מה הראיה? אחד מהם זה היה שרון, ראש הממשלה. פעם אחת הביאו לו מבחן לגיור, בחינה שבוחנים את הגויים כשמגיירים אותם. שאלות ברמה של כיתה א' עד ג', שכל ילד דתי פה בכיתה א', ב', ג', יודע. אין אחד שלא יודע, קחו ילדים קטנים, שאלו אותם את השאלות האלה, יצחקו עליכם, מה זה זה? כל ילד יודע את זה. הביאו לראש ממשלת ישראל, הלוחם הדגול, מבחן גיור והוא נכשל. חומר של כיתה א', הוא נכשל בו. אז הוא בא בכנסת וצעק, מה זה? שערוריה! מה נותנים לגרים כאלה חיים קשים? והחרדים לא ידעו אם לצחוק או לבכות. עוד פעם, אין להם מושג, בחיים שלנו לא למדו תורה, לא למדו דף גמרא בחיים, לא למדו משנה אחת בחיים שלהם. היום החילונים בארץ, המון המון מהם שונאים מאוד את הדת ואת הרבנים, בגלל שהם מאוד מושפעים מהתקשורת שהיא כל הזמן מרסיסה, כל הזמן. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לכם, אני מוכן לעשות איתכם הסכם, כל חילוני שאתם מכירים תביאו אותו אליי ונשאל אותו אם הוא קרא פעם אחת את התורה בחיים שלו, פעם אחת, מאלף עד תף. האם הוא קרא את התורה פעם אחת בחיים שלו מאלף עד תף? לא פעמיים, פעם אחת עם פירוש מילולי, זאת אומרת שהוא מבין מה המילים. תשכחו רש"י, תשכחו מדרשים, תשכחו מדרשים, תשכחו מכל הזוהר, מהקבלה, מהסודות, מהגמרות, לא נכנס לזה בכלל, רק פירוש מילולי בעברית פשוטה. מי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ עד סוף התורה, חמישה חומשי תורה, אם הוא קרא פעם אחת או היא קראה את התורה פעם אחת כדי לפחות להבין מה התורה מדברת. ואני אומר לכם, חוץ מכמה חילונים שהיו בזמנם שהם היו ילדים חרדים או דתיים שאולי הם למדו את זה במשך כמה שנים, כל מי שהלך כאן לבית ספר יסודי במדינה הזאת, אפילו אנשים בני 50, 60, 70 שעוד בדור ההוא היה יותר תורה, לימדו בבתי ספר חילונים, אין אחד פה במדינה שקרא את התורה מאלף עטף. מה שכן יש, יש כאן מיליון חכמולוגים שנותנים דרשות נגד התורה יום ולילה, מגדפים את התורה ואת הרבנים, עושים צחוק מהדת, מלהיגים על הדת, ובחיים שלהם הם לא קראו משפט אחד מהתורה כמו בן אדם. זה נראה לכם הגיוני? תגידו לי, מיד על הלב, אנחנו לא באנו חלילה להוריד כאן אף אחד או לבייש אף אחד, מדברים דברים של אמת, לפחות משתדלים להגיד את האמת. אין פה פוליטיקות, זה לא עכשיו בחירות, תבחרו לנו, תצביעו נגדם, אנחנו מדברים דברי אמת. ואני שואל שאלה פשוטה, ואם אתם אנשים כנים, אז אתם יודעים שמה שאני אומר לכם זה מציאות, אני לא ממציא פה דברים. אני שואל אתכם שאלה,
איך ייתכן שאדם, תאר לך שאני בחיים שלי לא קראתי שייקספיר. לא קראתי שייקספיר. אמנם ניסו לקפות עליי בבית ספר לקרוא שייקספיר, אבל אף פעם לא עניין אותי. בעיניי זה שטויות גמורים. בזבוז זמן. אבל יש אנשים, שייקספיר זה האלוה שלהם. ימותו בשבילו. אז אני שואל שאלה. אם אני מודה שלא קראתי מעולם שייקספיר, לא יודע מה יש שם. כלום. לא יודע, יש לו כמה דמויות, אבל יותר מזה אני לא יודע כלום. אם אני עכשיו אתן שעתיים דרשה נגד שייקספיר, כמה שהוא מטומטם וכמה שהוא דביל וכמה דבילים אלה שקוראים אותו, יקום לי איזה מומחה לספרות, יגיד לי, סליחה אדוני, אתה כבר שעתיים מגדף את שייקספיר ומרסיס נגדו וגורם לשנאה נגדו, תגיד לנו בבקשה, כמה מספריו ומסיפוריו של שייקספיר קראת בחייך? ואז אני אענה, מעולם לא פתחתי דף של שייקספיר. לא יודע אפילו שורה בשייקספיר. יש יותר מטומטם ממני בהיסטוריה של העולם? 1,000 שנה יצחקו עליי. 1,000 שנה. יגידו, איך הדביל הזה בא לכאן לתת שעתיים דרשה נגד שייקספיר? ובסוף ששואלים אותו, אפילו לא יודע איך הספר נפתח מימין לשמאל או שמאל לימין. יש יותר טיפשות מזאת? אז איך יש לנו פה במדינה 1,000,000 כאלה שיום ולילה בעיתונים ובטלוויזיה ובכל מקום מגדפים ושונאים את התורה ומעולם לא קראו דף אחד בתורה? ומה הראיה? עובדה שאני כבר נתקלתי באלפים כאלה, ואיך שהם התחילו לדבר איתי הם קיבלו את השוק של החיים שלהם. שוק של החיים שלהם. מה? זה כתוב בתורה? איפה? גם זה כתוב בתורה? מה גם זה? מה גם זה? למה לא אמרו את זה? ואז הם פתאום ברגע אחד מבינים כל החיים וכל התרבות וכל החינוך שקיבלנו במדינה הזאת, הכל מאלף עטף שקר אחד רכוב. הכל בלוף. שום דבר אין פה אמת, שום דבר. גם תראו מה הולך היום בעיתונים, איזה שקרים, איזה סילופים, איזה המצאות, איזה מוציאים דברים מהקשרם. לכתב יש אג'נדה, הוא רוצה לקיים את תרבות הגאים במדינה, הוא מתחיל לעשות דברים שיועילו לאג'נדה שלו. אחד יש לו אג'נדה שרוצה, אני יודע מה, כל מיני חילולי שבת שיהיו פה במדינה, הוא מתחיל לקדם את האג'נדה שלו. אחד רוצה שיתחתנו יהודים עם גויים, מתחיל לקדם את האג'נדה שלו. אמת? מישהו מעניין אותו מהאמת? מישהו מעניין אותו לברר אם יש לעולם הזה בורא, יש דין, יש דיין, האם התורה היא באמת מבורא עולם או לא? כמה אנשים חילונים במדינה הזאת ישבו יום אחד בחיים לחקור אם התורה אמת או לא? מה הראיה שכמעט אף אחד? עובדה שאיך שאני נתקל בהם, שיחה של רבע שעה הם מקבלים אלם. כמעט תמיד, על כל 100 פעמים לפחות 90, מינימום 90, מקבלים שוק. וואו, לא ידעתי את כל זה. וזה מה שכואב לי מאוד, למה? כי אני רואה כזה דבר מאוד מעניין. יש כאן 5 מיליון חילונים במדינה הזאת, שאפשר 4 מיליון מתוכם תוך חודש להחזיר בתשובה. מה הסיבה שעכשיו לא מצליחים לעשות את זה? אין אליהם גישה. אין אליהם גישה. עם כל התקשורת, עם כל הפייסבוקים, עם הכל, מגיעים ל, אני יודע כמה, 200,000 איש, 300,000 איש, זהו. השאר הם לא, אין להם שום גישה אליהם. אם היה פעם אחת, אם היה אפשר 3 ימים לתת נאום, אני מוכן 3 ימים רצוף לדבר. 3 ימים רצוף. רק שישמעו אותי 3 ימים, ובסוף הנאום של 3 ימים, תראו איך בבחירות, מיד אחרי זה נהיה 80% מצביעים לדת, 20% מצביעים נגד הדת. זה מה שיקרה. למה? כי היום אנשים מצביעים נגד הדת משנאה לדת, אבל הם בעצם לא יודעים מה זה דת. אני אספר לכם סיפור. יש איזה דוקטור אחד מפורסם, מורה או רופא לילדים, מנהל מחלקה גדולה בבית חולים. הוא לא בארץ. יום אחד הוא החליט להתנצר. הוא היה הולך בדרך למקום שמתנצרים. שימו לב לסיפור הזה. הולך להתנצר. הוא דובר ספרדית, הדוקטור הזה. שהוא היה הולך למקום שמתנצרים שם,
פגש אותו חבר שלו ברחוב. אומר לו שלום, מה נשמע? קומוסטה? ביין, גרסיאס, אדיוס. אומר, תגיד, לאן אתה הולך? אומר לו, אני עכשיו הולך פה לקומר שינצר אותי. ושניהם יהודים ושניהם חילונים. חילונים גמורים, גדלו כגויים. אומר לו, תגיד, אני שואל אותך שאלה. אני לא אומר לך מה לעשות, אתה מצידי יכול להתנצר, זה אין לי, אני לא איזה דתי או משהו, כן? אבל רק דבר אחד אני רוצה לשאול אותך לפני שאתה הולך להתנצר. לפני שאתה עוזב את הדת שלך, האם אתה מכיר את הדת שלך? שאתה יודע מה אתה עוזב? שימו לב, הדוקטור הזה סיפר את זה. אומר, הוא פתאום נתן לי חרב בלב. אמרתי, איך לא חשבתי על זה? אני הפרופסור המלומד, הדוקטור הגדול. אני הולך לעזוב את היהדות. מה חשבתם, היצר הרע יירגע? בקיצור, שומעים? אז היצר הרע, דווקא אתה? מה נעשה? אמרת לך לבוא בזמן. זה לא הופעה של החבר'ה שלך פה, פה באים בזמן. טוב. בקיצור, ההוא כבר בדרך להתנצר, זאת אומרת, השם שלח יהודי אחד חילוני שיגיד לו, תגיד, אתה יודע מה אתה עוזב? אז הוא אמר לו, לא למדתי יהדות. אז ההוא אמר לו, איך אתה עוזב את היהדות ובוחר בנצרות בזמן שאתה אפילו לא יודע מה זה היהדות? לך תלמד מה זה יהדות ואחר כך תראה מה זה נצרות, ואז תחליט איפה אתה רוצה להיות. שיחה של שני מלומדים. אבל לפני שאתה יודע מה שיש לך ביד, אתה לא יודע מה יש לך בתוך הקופסה, איך אתה זורק את הקופסה שלך ורוצה קופסה אחרת, בגלל בזמן של... זה כמו במשחק קלפים. מחלקים לך 5 קלפים במשחק פוקר, ולחבר שלך 5 קלפים, ואתה לוקח, אתה לא ראית את הקלפים שלך. אתה אומר לו, אני רוצה עכשיו לקחת את הקלפים האלה ולהחליף איתך. אז החבר שלך אומר, טיפש, מה אתה מחליף? ראית את הקלפים שלך? מילא, ראית שהם לא שווים כלום, אז תחליף. אבל אם לא ראית, מה אתה מחליף? בסוף יהיה לך יופי של קלף, הוא ייתן לך את שלא אכלת אותה. זה רוב העולם, רבותיי, רוב העולם. בורים ועמי ארצות מקבלים החלטות של נצח נצחים, ואין להם אפילו אחוז ידע בנושא שהם בוחרים. שימו לב איזה חורבן, מה נהיה פה. היום נדבר קצת על שבת. כל אחד מכם שיושב, שיחזיק חזק פה את הכיסא, כי אתם הולכים לקבל את השוק של החיים שלכם ב10 דקות הקרובות, להחזיק חזק את הכיסאות, ואלה שעומדים להישען חזק על הקיר. ויקרא משה אל כל ישראל, אני בסך הכל קורא לכם מה שכתוב, אני כבר נותן אזהרה מראש, שתיגמר ההרצאה הזאת, אף אחד מכם, אני מבקש מכם, לא להגיד קיצוני, מפחיד, מהמם, לא להגיד כלום. למה? לא לטוב ולא לרע. למה? פשוט מאוד, אני בכלל בהרצאה הזאת לא משתתף בה בכלל. אני קריין, אתם יודעים מה זה קריין? מביאים עכשיו קריין, אני עשיתי תורה ומדע ברוסית. הייתי צריך קריין רוסי בסטייל של טלוויזיה. אתם יודעים, כמו אלה, כמו דן כנר. אם הוא אותך, אני לא יודע אם הוא אותך, אבל בזמני היה דן כנר, הקריין. היו מזמינים אותו לדבר. שומעים? ואז מה? אני הייתי צריך קריין רוסי. אמרו לי, יש איזה אחד, סלאבה. סלאבה חורשו. אמרתי, הוא יודע לדבר טוב רוסית, אמרו לי, מספר אחד, הוא בא מהאוניברסיטה. אמרתי, אני צריך שיורידו את הקול שלי, וידברו במקומי ברוסית. אמרו לי, הוא המומחה. הלכתי, נתתי את זה לסלאבה הזה, והוא דיבר במקומי.
עכשיו, מי שמתלונן על הסרט, מתלונן נגד סלאבה או מתלונן נגדי? אה? מתלונן עליי, לא? הוא מסכן, הוא רק ראה מה כתוב והוא קורא. אבל כבר עצרו אותו אנשים ברחוב. לא רוצה להגיד לכם איזה כללות הוא קיבל. אבל דבר אחד יצא טוב מזה, אחרי שהוא תרגם את הסרט שלי, תורה ומדע, חזר בתשובה. ככה הסרט הראשון שעשיתי, אינפורמציה אלוקית, אם אתם זוכרים, לפני 18 שנה, שעוד לא היה סרטים להחזרה בתשובה. אז עשינו את הסרט הראשון, אינפורמציה אלוקית, מכאן הכל התחיל. עד אז היו רק על הטוטאפ, עוד לא היה דיסקים, לא DVD, לא כלום. ואז הייתה איזה מתרגמת פה באולפני הרצליה. מתרגמת, היינו צריכים לתרגם לאנגלית. כששלחנו לה את הסרט, תוך כדי שהיא שאלה אותי שאלות על הסרט, למה התכוונת במילה הזאת וזה, פתאום ראיתי שהיא התחילה בתור אתאיסטית, עד שגמרה לתרגם את הסרט, השתנתה לגמרי. אולי זה הפתרון, לתת להם עבודה כדי מתורגמים, שיתרגמו. בקיצור, הסלב הזה תרגם את זה לרוסית, ומי שיש לו טענות, הטענות שלו הם אליי. עכשיו אני קורא לכם את דברי הזוהר, דברי הרמב״ם, דברי השולחן ערוך, דברים שכתובים בתורה. אין מילה אחת בהרצאה הזאת ממני. לכן מי שמתעצבן, קודם כל תתאפק. לא לדבר לשון הרע. אתמול עשיתי הרצאה חזקה רצח על לשון הרע. מי שישמע אותה בחיים לא ידבר לשון הרע יותר. אחרי שתראו מה המחיר על כל משפט. זה יעלה עוד כמה ימים במושב יישוב צורן. שומעים? מה זה, אל תיזכן בשעה כזאת מגיע? אל תיזכן. שומעים? טוב, בקיצור, כל מה שאני קורא, שום דבר, אפילו לא חצי מילה היא לא ממני. ככה שבסוף השיעור, אם לא מצא חן בעיניך, תלך מחר לכותל ותכתוב מכתב תלונה לקדוש ברוך הוא ותגיד לו, Dear God, לא מקובל עליי. זהו, אבל אל תבוא אליי בתלונות. ומי שהוא לא רוצה לדעת את האמת, אל תזכן בחוץ, יש שם מוכר, לך. מי שיש אותו על המדרכה, נא לצאת. מה זה, כולם אותו על המדרכה? חצי אולם אותו על המדרכה? מה הולך בו? אמרתי לך צריכים מקום יותר גדול, ידעתי. טוב, חייבים להמשיך. אני אגיד לך מה אני הייתי עושה, אני במקומם לא הייתי קם, מקבל את הדוח. אבל זה הכל עניין של אמונה. כי גם מי שיקבל עכשיו דוח, הקדוש ברוך הוא יחזיר לו את זה בדרך אחרת. לעולם אדם לא הפסיד מלעשות את רצון השם או מללמוד תורה, לא כסף, לא בריאות, לא כלום. גם מה שנראה שאתה מפסיד כרגע יחזור אליך עם ריבית דריבית, אל תדאג, אין מה לפחד. נתקדם הלאה. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם, אתם ראיתם את כל אשר עשה השם לעיניכם, ראיתם בעיניים שלכם מה הקדוש ברוך הוא עשה במצרים, מה הקדוש ברוך הוא עשה במצרים לעיניכם, לפרעה, לכל עבדיו ולכל ארצו. ועתה אם שמוע תשמעו בקולי, מה זה ועתה? ועכשיו אם תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי, תשמרו את הברית שאנחנו כורתים היום בהר סיני, ויתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. מתי אנחנו עם סגולה? לא כמו שחושבים פה בארץ.
אנחנו עם סגולה. היהודים הם עם סגולה. היהודים הם עם סגולה רק בתנאי שהם מקיימים את ההסכם. מהו ההסכם? אני חוזר. ואתה? מה זה? עכשיו, אם שמוע תשמעו בקולי, אם תשמעו לכל התורה הזאת שאני נותן לכם, ושמרתם את בריתי, תשמרו את כל המצוות, אז ויהיתם לי עם סגולה. משמע אם אתה עם הגיל פה וזנף סוס וקעקועים ונוסע בשבת, לא סגולה ולא קינים, שום סגולה. אין שום הבדל בינך לבין שאר העמים. מתי אתה נהפך לעם סגולה? אך ורק שאתה מקיים את חוקי התורה. ברגע שאתה מתעלם מהתורה והיא לא מעניינת אותך, זה לא משנה גם אם קוראים לך אברהם או יוסף או יצחק או אליהו, אתה 100% דומה לכל שאר העמים, לסינים, לקוריאנים, ליפנים, לגרמנים, לערבים, לכולם. אין שום הבדל בינך לבינם. מתי אתה נהפך לעם סגולה? מה פירוש המילה עם סגולה? מי יודע? מה זה סגולה? עם סגול? מה? עם מסוגל. עם עם יכולת של העמים אחרים אין. עם שמסוגל. שומעים? ממשיכה התורה. למען, אני קורא פסוקי מפתח. הפחת נתן שעתיים. אתה רואה, מי שלא קם לא הפסיד. ראית? תשמעו טוב. אני אכניס פה סיפור ככה על החנייה. תשמעו טוב. רב אחד אמר לתלמידים שלו בישיבה, מחר אנחנו הולכים ללמוד בחורשה, בשדה, בעצים, נלך בחק הטבע. שאל אחד התלמידים, כבוד הרב, מה נאכל? אנחנו בדרך כלל יש לנו חדר אוכל כאן, מה נאכל בשדה? אמר להם הרב, ידוע התורה מבטיחה שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל. מי? קרני רעמים, שזה חיות גדולות, עד ביצי קינים, שזה נקודה קטנטנה שלא רואים אותה בכלל. כל אלה מקבלים מהקדוש ברוך הוא את האוכל שלהם שנאמר, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. כל אחד מקבל לפי מה שהשם רוצה שיקבל. אמר להם הרב, אם אנחנו נלך בחורשה ונלמד, אז מה יהיה? אז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו למות ברעב בגלל שהחלטנו ללמוד תורה שם? אתם לא סומכים על השם? תבטחו בקדוש ברוך הוא והוא כבר יביא לנו את האוכל עד לשדה, עד לחורשה. אז התלמידים צעירים גיחחו, מה הרב הזה מדומיין? איך יבוא לנו עכשיו אוכל לחורשה? שמעתם פעם שאוכל מהישיבה מגיע לחורשה? טוב, הלכו, התלמידים, אין להם ברירה, הם חייבים, זה הישיבה. ישבו, אין ארוחת בוקר, 10 כבר, 11, 12, 1, אין ארוחת צהריים. כבר מתחילה הבטן לקרקר. שעה 3, שעדיין לא הגיע שום אוכל, אומר רובן לחבר שלו, שמעון, טוב, שמעון, אתה הבנת שהרב הזה כבר כנראה סנילי, בוא נלך נאכל שם בישיבה ונחזור, למה אני כבר גובע ברעב. אומר לו, כן, אתה צודק, שקר, הלכו, התפלחו, הלכו לישיבה. אכלו, סבו, טוב. באים לחזור לחורשה, אומר לו, מים ואהבת לרעך כמוך. החבר'ה שלנו מסכנים, גובעים. בוא נביא להם סיר, פירה, סיר של עופות, לחמים קצת, משהו. אומר לו, אתה צודק. תפסו שני סירים, מגיעים לחורשה, באים מאחורי הרב, שמו את זה מאחורי אחד העצים. אחת מסביב, התיישבו בשקט עם הגמרא, פתאום אחד מהם צועק, כבוד הרב! כן, מה קרה? תראה, צדקת! כשברוך הוא הנחית לנו מהשמיים ארוחת צהריים. הרב מסתובב, אבטח, כמו נותן, לא נזפת אותי. כל מה שבטחתי לך תמיד קיימת. אוקיי, ככה, צוחקים. מגחכים, טוב. נגמר השבוע, הרב נותן פרשת השבוע עכשיו, לקראת שיוצאים לשבת.
תוך כדי השיחה על הפרשה, אומר, יש כאן איזה שני חכמולוגים, יש כאן איזה שני חכמולוגים, שהם חושבים בלב שלהם, איזה רב מסכן יש להם, סנילי, עבד עליו הכלח, והוא שמח על השם שיבוא לו אוכל, ואם לא הם, היו כל הישיבה מתים ברעב. הם רק לא יודעים שיש חוק בעולם, שיש יהודי שבוטח בהשם, ויש יהודי שאינו בוטח בהשם. הקדוש ברוך הוא הורג שני ציפורים באבן אחת, תופס את זה שאינו בוטח בו, והופך אותו למשרת של זה שבוטח בו. כיוון שהם השניים היחידים כאן שלא בטחו בהשם שיביא לנו אוכל, והלכו לדאוג לעצמם, כמו שכתוב, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אני סומך רק על עצמי. הקדוש ברוך הוא הפך אותם למלצרים שלנו, הלכו והביאו לנו את האוכל עד לכאן. ככה זה העולם, מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. זה הכלל בעולם, לא יעזור לך כלום. אם מגיע לך זה שלך, ואם זה לא שלך תעשה שמיניות, זה לעולם לא יהיה שלך, זה החוק. טוב, אומר הקדוש ברוך הוא, למען הקים אותך היום לא לעם. היום שאני קוראת איתכם ברית, אתם בעצם נהפכים לעם באופן רשמי. והוא יהיה לך לאלוקים כאשר דיבר לך, כאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. ולא איתכם לבדכם אנוכי קוראת את הברית הזאת. לא רק איתכם אני עושה הסכם, כי את אשר ישנו פה עמנו, כל מי שחי פה היום ועומד היום לפני השם אלוקנו, ואת אשר איננו פה עמנו היום, מי שגם יוולד בעתיד, בנים, נכדים, נינים וכולי, כולם כלולים בתוך הברית הזאת. כולם כלולים בתוך הברית הזאת. מה זה אתם ראיתם? אצל המוסלמים, מוחמד יכול היה להגיד לערבים שהוא הביא להם את הקוראן, אתם ראיתם? מה הם ראו? אגרופים וחרבות לבטן. זה מה שהם ראו. תתאסלם או שאני הורג אותך. זה מה שהם ראו. לא ראו כלום. הוא בא מהמדבר, טוען שנתן לו המלאך גבריאל את הקוראן. תקבל אותי כנביא או שאני קוראת לך את הראש. שום דבר לא השתנה היום. אחרי 1400 שנה, אותו דבר, הילדים שלו עושים אותו דבר. אייסיס, דאש, אותו דבר. או שתתאסלם או שנחתוך אותך לחתיכות ולא יודע מה. אותו דבר בדיוק. אצל מרים, מרי, מריה, חלום. הנוצרים יכולים להגיד אתם ראיתם? מה הם ראו? אישה חלמה חלום. אפשר לראות מה היא חלמה? היה לה איזה התגלות, מישהו דיבר איתה? חלום. אתם יודעים כמה חלומות ביום אני שומע מהאנשים? קוראים לי יוסף, הם טעו שחושבים שאני יוסף מהתנך, מהתורה. פותר החלומות. אז מה, על חלום נקים דת? הנה עובדה שכן, על חלום הקימו דת של 2 מיליארד איש, שרצחה מיליוני יהודים עד היום. מה זה אתם ראיתם? שימו לב רבותיי, יש כאן כל מיני רמות של אנשים מבחינה רוחנית. אני חייב לגוון, אין לי ברירה, אפילו אלה שקצת מתחזקים, קצת סבלנות. מה זה אתם ראיתם? אני עכשיו בא כאן למאות אנשים, מביא ספר, אומר רבותיי, בורא עולם נתן לי את הספר הזה לתת לכם. כולכם מבלי יוצא מן הכלל שמעתם אותי ואת בורא עולם מדברים. זה מה שכתוב פה בספר. אם אחד מכם לא שמע, מה הוא יגיד? סליחה, אני פה כבר שעתיים, לא שמעתי. מה שאני אגיד? גם אני לא שמעתי. גם אני לא שמעתי. גם אני לא שמעתי. תוך 10 דקות תעשו בי לינץ'. למה תעשו בי לינץ'? מקסימום תגידו משוגע, הנה הברבנל קרוב, בוא ניקח אותו לברבנל. אתם לא תסתפקו באשפוז והברבנל. אתם תעשו בי לינץ', למה? כי עכשיו שאתם פותחים את התורה, אתם רואים שהנחתתי עליכם מכת מוות.
באתי להרוס לכם את החיים, לכאורה. הכל בלכאורה, זה לא באמת. אבל ככה זה נראה, למה? כי עכשיו שאני אומר לכם שאתם שמעתם אותי מדבר עם בורא עולם, ולא שמעתם, סימן שאני שקרן. סימן שהתורה לא מבורא עולם, הוא לא כותב שטויות בספר. אם בורא עולם כתב בספר שכולכם שמעתם אותי ואותו מדברים, ולא שמעתם, סימן שאני משקר והתורה היא לא מבורא עולם. וגם כתוב שם דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, מכת בכורות. אז כל זה גם לא היה. אם זה היה, אז אתם תסכימו לקבל את התורה. אם זה לא קרה לכם, תגידו, תגיד, ימדומיין, מאיפה הבאת את כל הצ'יזבטים האלה? איפה ראינו דם? איפה נפתח לנו הים? איפה ראינו מצרים נופלים ומתים? מזה שכולם הסכימו לקבל את התורה, סימן שמה? סימן שהם מודים שכל מה שכתוב בתורה, הכל קרה להם. כולל זה ששמעו את בורא עולם מדבר עם משה. למה אני אומר שאתם תעשו בי לינץ'? כי בתורה כתוב, ערווה דודתך לא תגלה, דודתך היא. אסור לך לקיים יחסים עם דודה שלך. היום בזמננו, אם תגיד לאדם, נגיד, תקיים יחסים עם אחות של אבא שלך, דודה שלך. מה, אתה משוגע? זה דודה שלי, מה? היום זה ברור. אבל תגידו לי בבקשה, מה ההבדל בין דודה לבת דודה? בני דודים מתחתנים בכל העולם. מה זה דודה? אבא שלך בן 40, אתה בן 20, אבא שלך יש לו אחות צעירה בת 18. אתה בן 20. מה הבעיה? היא דודה שלך, אבל היא צעירה, גדלתם באותו אזור. גדלתם במשפחה. מה אכפת לך שהיא אחות של אבא שלך? מה זה מפריע לך? מתי הבנו? מתי הבנו שאסור להתחתן עם דודה? ביום שקיבלנו תורה. לפני זה אנשים התחתנו עם הדודות שלהם. פתאום מביא אדון משה בן עמרם ספר, פתחו את התורה, קיבלו שוק. אלפים, עשרות אלפים התחילו לבכות, כל העם בוכה למשפחותם, התחילו לבכות. למה בכו? כי עכשיו צריכים להתגרש, יש להם 7 ילדים, 10 ילדים, צריכים להתגרש. למה צריכים להתגרש? כי אתה לא יכול לגעת בדודה שלך, זהו, אבל אשתך, אבל אתה אוהב אותה, יש לכם ילדים מתוקים, חמודים, צדיקים. נפל עליכם מכת מוות עכשיו, וזה לא אחד או שניים, 10, 20, 30, 50 אלף איש מתוך 3.5 מיליון. פתאום התברר להם שנגמר להם הנישואים. עכשיו אני שואל אתכם, אנשים כאלה, מה האינטרס שלהם? לשתף פעולה עם אדון משה או להילחם בו בכל מחיר? אם הוא ישליט את התורה עלינו, כולנו נצטרך להתגרש. ומה עם כל מיני דברים אחרים שכתוב שם שאסור לעשות, שהם רגילים לעשות? הם לא היו בחיים מסכימים. זה מה שכתוב כאן, אתם ראיתם. לא בא מספרים לכם, סבא שלך, אבא של סבא שלך ראה. אתה ראית, לך נותנים את התורה. אתה שראית את יציאת מצרים, אתה שהיית עבד במצרים, אתה שנפתח לך הים, וזה אותו אחד, אתה ששמעת את בורא עולם מדבר עם משה. שמעת? כן. נפתח לך הים? כן. ראית דם במצרים? כן. ראית צפרדעים מיליונים? כן. ראית מצרים נופלים ומתים? כן. ראית את המצרים עוקבים אחריך וטובים בים? כן. אתה רואה מן יורד מהשמיים, אתה מרים ואוכל את זה טעם גן עדן? כן. מה קרה אם אחד מתוך 100 ניסים לא קרה? אחד מתוך 100 ניסים לא קרה. כל התורה הייתה נגמרת עוד לפני שהיא התחילה. שומעים? כל התורה הייתה נגמרת עוד לפני שהיא התחילה. כי אדם שבאים אליו אומרים לו, איציק, תחזור בתשובה. מה הוא אומר? עזוב אחי, לא מתאים עכשיו, נפלת עליי כבד, נפלת עליי כבד, כבוד הרב, אי אפשר ככה איזה משהו קטן?
אבל אתה צריך לשמור את כל חוקי התורה. לא, לא, זה קשה עליי הכל במכה. לאט לאט, לאט לאט, פוקו פוקו. אז אנשים לא כל כך רצים. כן, כן, אדוני הרב, כן, כן, תגיד מה לעשות. עד חצי המלכות ונעם. אין כזה דבר, מה? עד שהחילוני מסכים לעשות איזה מצוות הנשמה מוציא לך. אז איך פתאום 3.5 מיליון איש עשו להם הוקוס פוקוס וכולם יהיו חרדים? איך? פשוט מאוד. כל מה שהם קוראים עכשיו בתורה, ודאי קרה להם. ודאי. כי אם אחד מהדברים לא היה קורה, היו עושים מסיבה. מסיבה. אתם שומעים מה זה מסיבה? הנה, תפסנו את אדון משה על שקר. זה לא היה במצרים. אם יש שקר בתורה, התורה היא לא מבורא עולם. כי בורא עולם לא שקרן. ובורא עולם לא עושה טעויות. ממילא מצאת טעות אחת בתורה, כל היהדות נגמרה. לא שבת, לא כיפור, לא שמה, לא תפילה, לא בית כנסת, לא כלום. הכל הלך. אתם מבינים מה מדובר פה? בן אדם אחד ימצא טעות אחת בתורה, אין יותר יהדות. שואה היה סתם, חורבן בית מקדש היה סתם, כל הסבל שסבלנו מהגויים, הכל היה סתם. למה איציק מקריית רבין מצא טעות בתורה, חס ושלום? אין מה לענות לו. איך זה לא ייתכן שזה בורא עולם? זה לא ייתכן. אני אשאל אתכם שאלה. אולי אני מגזים. אז מה הבעיה? זה יהיה טעות אחת בתורה. אבל כל שאר הדברים זה נפלא, לא? דברים נפלאים, לא? אז טעות אחת מצאו, אז מה קרה? למה אנחנו כאלה קיצונים? טעות אחת, הכל הלך. למה? כי אם הספר מראה שהוא מסוגל לטעות, אי אפשר יותר לסמוך על אף ציווי בספר. אולי להתחתן זה טעות שנייה. אולי לשמור שבת זה טעות שנייה. אולי להניח תפילין זה טעות שנייה. אולי להביא ילדים לעולם זה טעות שנייה. אולי לאכול מצה בפסח זה טעות שנייה. כל מצווה היא עכשיו בגדר אולי טעות. כי כבר ראינו טעות אחת. מצאנו טעות אחת, כל ציווי עכשיו שקוראים פה, אולי זה איזה טעות שנכנסה לתורה בטעות. מה, חסר טעויות בספרים? כיוון שאי אפשר לסמוך על זה, איך אני אשעבד את כל ה-80 שנה חיים שלי על דבר שיש עליו סימן שאלה? בואו תשמעו טוב, תשמעו טוב. אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. כל ישראל עדים במה שראו עיניהם. האותות והמופתים, 10 המכות, מתן תורה, לכן הקדוש ברוך הוא הזכיר. אתם ראיתם, לא ההורים שלכם, שעכשיו אתם צריכים להאמין אם הם ראו או לא, אתם בעיניים שלכם ראיתם, ואותם אלה שראיתם קיבלתם ממני ספר. יש איזה אחד אמר לי פעם, אם עכשיו תהיה רעידת אדמה, אני מיד חוזר בתשובה. אז אני אמרתי לו, מעניין, אז כל פעם שעכשיו אתה רוצה איזה סימן, אתה תנגן בחליל והשם ירקוד? מה הולך פה? מה, אז כל עכשיו יש 7 מיליארד איש בעולם, כל אחד יש לו משאלה. אם עכשיו העץ הזה יעוף באוויר, אני אחזור בתשובה. החבר שלו, אם המוחמד הזה עם הסכין יתפוצץ לאלף רסיסים, אני חוזר בתשובה. אם חמתי כך וכך תעשה, אני חוזר בתשובה. בקיצור, בכל אחד יש לו משאלה, אז העולם עכשיו יעשה שמיניות באוויר. למה איציק ואבי ומשה יש להם עכשיו רשימה? הם חושבים שזה תוכנית כבקשתך. אז פעם הייתה איזה אחת שהיא הייתה פסנתרנית. היא זכתה באליפות העולם בפסנתר. נגנה פסנתר. אז נתנו לה תעודה. אז עכשיו אבא שלה יש לו דירה יפה בשדרה החמישית במנהטן. ויודע שהבת שלו היא מנגנת בפסנתר, אז הוא רצה להראות את התעודה שהבת שלו קיבלה. אז עשה מסיבת קוקטייל, הזמין את כל עמי ועמי במנהטן, כל המכנסים עם הפפיונים, Good evening, how do you do? טוב. אז עכשיו בא איזה אחד, אומר לה, אתה פסנתרנית? תנגני לנו איזה בטהובן, קונצ'רטו, כך וכך. אז התחילה לנגן, טוב, נכנס עכשיו עוד אחד, את הפסנתרנית, תנגני לנו מוצרט,
מנגנת לו מוצרט, עוד אחד נכנס, את הפסנתרנית, תנגני לנו זה, תנגני לנו זה, תנגני לנו זה. אחרי כמה פעמים, איך אומרים, תפסה קריזה, אז עוד אחד נכנס, אומר לה, אולי תנגני לנו שופן, אז היא אמרה לו, שמע, חביבי, אתה רואה את התעודה על הקיר? אומר, כן. למה תלינו אותה על הקיר? בדיוק בשביל שלא יקרה מה שאתם עושים עכשיו. כל אחד שנכנס רוצה שאני ארקוד לו, להוכיח שזה אמת. פעם אחת נדעתי לכם תעודה, תורה במאורה פומבי לעיני מיליוני אנשים. כולם ראו, כולם שמעו, ומאז ועד היום התורה הזאת התפרסמה במיליון העתקים בכל העולם. כל העתקים שמביאים מכל העולם, כולם אותו דבר. מה אתה עוד רוצה? מה השתנה? אפילו אצל הגויים, אתמול שלשום חגגו הגויים קריסמאוס. קריסמאוס. חגגו הגויים קריסמאוס. ואז מה עושים הגויים בקריסמאוס? מביאים את העץ שלהם, שמים עליו כל מיני כדורים, אורות. עכשיו אני שואל אתכם, טוני, ממי למד להדליק עץ? מויני, מאבא שלו ויני. ויני ממי למד? מריצ'י. ריצ'י ממי למד? מטוני. יש כמה טוני. בקיצור, כמה זמן הם מדליקים את העץ המטופש שלהם? כך וכך מאות שנים. איך זה בכל העולם? אתם פעם ראיתם עץ עגול? ראיתם פעם עץ שטוח? ראיתם פעם עץ תפוזים? תמיד אותו עץ, המשולש הזה, כובע של ליצן. זה נקרא מסורת. אתם יודעים מה זה מסורת? איך עושים עוגה, נגיד, קרמשנית? העוגת קרמשנית שעושים היום, זה בדיוק העוגת קרמשנית שעושים 50 שנה. אמא למדה מהסבתא, והבת למדה מהאמא, והנכדה מהאבא מזה. ככה זה עובר מדור לדור. זה אף פעם לא מפסיק. כולם לומדים מכולם. כמו בהכנת תפילין. איך מכינים תפילין? אחד למד מהשני, שלמד מהשלישי, שלמד. ככה אלפי שנה מכינים אותו דבר. מה? הכל עובר מאחד לשני. בואו תראו כמה דברים מעניינים. תשמעו טוב. עכשיו אני מתחיל לדבר על שבת. שפעם אחת בחיים יבינו פה בארץ ובעולם כל דוברי העברית מה זה באמת שבת. שבפעם הבאה שאתה תבוא לחלל שבת היד שלך לא תזוז, היא תקפה, הלב שלך לא ייתן. למה? כי אתה תבין את המחיר שאתה תשלם על זה. כל עוד אתה לא מבין את המחיר, אתה יכול לעשות את זה מיליון פעם, לא מזיז לך. למה הדבר דומה? שני רוסים שמו אותם באיזה בסיס במוסקווה לשמור על יש שם איזה מפסק אדום, מפסק אדום. אמרו להם, ליסן, אומרים לו, ולדימיר, ולדימיר, אלכס, תעמדו פה ואתם צריכים להשגיח על המפסק הזה שאף אחד בטעות לא ירים אותו. אם מישהו בא רוצה להרים את המפסק, מהר תלחצו על כל האזעקות. טוב, ולדימיר ואלכס משחקים שחמט, קר להם, מרביצים כמה וודקות. לאט לאט, כתוב ליבם בוודקה, אומר לו אלכס לולדימיר, מה אתה נותן לי אם אני בעצמי מרים את המפסק? אומר לו, השתגעת? התפקיד שלנו לשמור. אומר, אני מתערב איתך, אנחנו מרימים עכשיו את המפסק, תראה, לא קרה כלום. אומר, אני נותן לך 1,000 רובל. אומר, בסדר, אלכס הזה, הדביל, הרים את זה. לא קרה כלום. מסתכלי. אומר לו, שח. שתי דקות, פתאום שומעים, וואי, וואי, ג'יפים, רצים. מה קרה? מה קרה? כלום לא קרה. מי הרים את המפסק? זה הוא. לא נכון, זה הוא. מה עשיתם? מה עשינו? כלום, מה אתם מגזימים? אל תהיה פנאטי, המפקד. אל תהיה קיצוני. מה קרה? לא קרה כלום.
הנה, תראה, הכל כרגיל, אומר לו מטומטם. 50 מיליון איש מתים בצד השני של רוסיה עכשיו. חורבן נוראי. ילדים, נשים, זקנים, כולם עכשיו נמסים. בניינים נפלו. בורסות בכל העולם התמוטטו. אומר לו, אלכס, אני לא מעניין אותי שמה. העיקר פה טוב. אתם צוחקים עליו, זה כל אחד מכם זה הוא. כל אחד מכם זה הוא. כי כשאתה מדליק חשמל או אש בשבת, והרב או העדות שלך הדתי אומר לך, הוא שבת, חילול שבת. מה קרה? מה אתה עושה לביג דיל? כאילו שהשם אכפת לו שאני עכשיו הדלקתי אש. אבל זה כתוב בספר אלוקי, אי אפשר להכחיש, זה מאלוקים. וכתוב שם, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, בכל מושבותיכם. לא תבערו אש בכל מושבותיכם. מה אתה חושב, שזה צחוק? זה מי כתב את זה, ביאליק? מי? מי כתב את זה, ג'ורג' בוש? מי כתב את זה, בן גוריון? אם הם היו כותבים את זה, אז תעשה מה שבא לך. זה שברא אותך ומחיה אותך ונותן לך חמצן, אמר לך, תשמע, אדון ערן, אסור להניע את המכונית בשבת, יש שם מיליון סיגריות. שמעת? לא, עזוב אותי, עכשיו יש משחק של ביתר. הפועל משחקים. הפועל יציל אותך ביום הדין? מה תגיד, היה משחק? מה תענה? בוא אני אקרא לכם כמה פסוקים. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. הכל עצר, יום שישי, הכל עצר. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו. חילה את מלאכתו, גמרת את היצירה. אשר עשה, וישבות ביום השביעי, שביתה, לא יצר שום דבר. מכל מלאכתו אשר עשה, כל השישה ימים שהוא ברא את העולם, ביום השביעי שהתחיל, יום שישי בערב, היהדות היום מתחיל בלילה. איך שמחשיך, היום מתחיל. היום החדש מתחיל. ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. שני דברים. איך שיום שישי נכנס, חושך, מתחיל הקדושה של הברכה של בורא עולם. הוא מברך את היום הזה. זה לא ברכה של הרב. זה לא ברכה של הבבא סאלי. או של הרבי מלובביץ'. זה ברכה של בורא עולם בעצמו, אתם מבינים את ההבדל או לא? כמה שאדם יהיה צדיק, זה בן אדם בסוף. זה שברא את העולם מברך את היום הזה. הוא מקדש אותו, כי בו שבת. למה הוא בירך אותו וקידש אותו? רק מסיבה אחת, לא בגלל שעכשיו הגשם הוא שונה, או שהדשא גודל אחרת בשבת, לא. או בגלל שלאנשים יש קצת חופש. למה בורא עולם קידש וברך את היום הזה? למה? כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. הסיבה שאני מקדש את היום הזה, בגלל שאני לא רוצה שייצרו ביום השביעי כלום. מיד שואלים, למה בורא עולם ברא דווקא, בחר דווקא את היום השביעי? הוא יכול היה לבחור את היום השישי, את היום השמיני, היום העשירי. למה הוא החליט שהיום השביעי הוא יום קדוש? מה מיוחד במספר הזה שבע ביהדות שכל הזמן הוא חוזר על עצמו? שבע שנות שמיטה, שבע שש שנים, שביעית שמיטה. שבע כפול שבע, שנה חמישים יובל. הכל הולך בשביעיות. שבע פסח, שבע סוכות, שבע, הכל שבע. מה הוא נדלק על המספר הזה כל כך? התשובה היא, העולם הזה זה עולם חומר, עולם החומר, עולם החומריות, עולם גשמי. וגשמיות, חומר, במקום שיש חומר יש זמן. זמן זה דבר שבסופו של דבר נגמר. מכאן עד לכאן נגמר הזמן. העולם הזה הוא זמני, הוא ייגמר בסוף. יש עולם שלעולם לא ייגמר, זה העולם הרוחני, שם אין חומר. חומר וזמן, כמו שאלברט איינשטיין אמר, הולכים ביחד. מקום שיש חומר יש זמן, מקום שאין חומר אין זמן. מה הראיה?
איציק הולך לישון 12 בלילה, 12:00, נרדם, 12:02, מתעורר בצרחות, צורח, מזיע, בוכה, אשתו, איציק, מתעורר, תביא לו מים, מה קרה? ברוך השם, זה חלום, מה קרה? אל תשאלי איזה חלום היה לי, אל תשאלי, חלמתי שהילד מת, ואנחנו בבית חולים, כל הלילה ניתוחים, וכולם בוכים, ואיך שאנחנו בבית חולים, בא מוחמד, התחיל לראות עלינו, ותפס אותי, הכניס אותי לתוך אוטו, לקח אותי לעזה, 6 חודשים הייתי שם, כל רגע ביתות, כללות, איך שהוא אחרי 6 חודשים הצלחתי לקפוץ על איזה אוטו, וברחתי, והלכתי, וככה, ופה והנה הגעתי והתעוררתי. אז אשתו אומרת לו, איציק, אתה נרדמת בדיוק לפני 120 שניות. 2 דקות, אתה אפילו עוד לא התחלת את הנחירות הקבועות שלך. לא עברת לשלב החימום. יש את הנחירות הראשונות, ואז הנגריה נפתחת. לא הגעת עוד לשלב הזה. זאת אומרת, 2 דקות ישנת. איפה ב2 דקות נכנסו 6 חודשים עם ביתות ואגרופים ונסיעות וריצות ואתה תקוע בלב ים? איפה זה נכנס ב120 שניות? שיחה קלה, 4-5 משפטים, זה 2 דקות. איך נכנסו 6 חודשים? אבל אמיתי, הוא יכול לתאר עכשיו את כל השיחות, את כל הנסיעות, כמה זמן הוא היה במטוס, והוא דיבר עם אנשים, איך זה נכנס ב2 דקות? איך? אי אפשר להכניס את זה. יש לך קסטה של 2 דקות, קלטת, ויש לך שיר של שעתיים. שיר של שעתיים, אפשר להכניס בקסטה של 2 דקות? אי אפשר, זה לא מתאים. שעתיים, 2 דקות. אבל ברגע שהנשמה יוצאת מהגוף שאתה הולך לישון, גם 1,000,000 שנה אפשר להכניס בדקה. אין יותר את ממד הזמן כמו פה. זמן קיים רק בעולם החומר. ממילא הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, בעולם החומר יש 6 ממדים. צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. 7 מסמל את היציאה מעולם החומר. 6 ממדים זה הכל עולם הזמני. יהודי! יהודי, הוא לא בא לעולם הזה ל-70-80 שנה. החיים שלו רק יתחילו ביום שהגוף שלו ירד לאפר. אז יתחילו החיים הנצחיים. רק השאלה איפה הוא הולך. תזכרו, מהערב הזה תזכרו את המשפט הזה. רוב היהודים לצערי הרב, הלוואי שזה לא היה ככה, הולכים למקום נורא והיום, נורא והיום. לשלם על 80 או 70 שנה של עבירות דקה דקה שעה שעה. אין שום רחמים. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מאב, ככה כתוב על החוצפה שלו. יש אנשים אומרים, תראה, אמנם אני לא הייתי צדיק, אבל לתת לי כזה עונש? איפה? מה קרה לרחמים? אז הם אומרים, אני לא מאמין שהקדוש ברוך הוא, שאני לדעתי הוא חייב שהוא יהיה רחמן, מה? לא יכול להיות שייתן לי כזה עונש, מה? לא ייתכן שהוא ייתן לי כזה עונש כמו שכתוב בתורה. זה סתם הפחדות. מה התשובה לאותם טיפשים? אני אתן לכם דוגמה. יש עכשיו אדם, חכם עובדיה יוסף זצ"ל. מגיל 3 עד גיל 93, 90 שנה של קדושה, לימוד תורה, עמל התורה, אהבה להשם, תפילות, תפילין, עזרה לזולת, כתיבת ספרים, שמירת העיניים, אכילת כשר, ויתור על כסף, עבודה על המיטות. 90 שנה מלאך קדוש עלה לשמיים, ויש לידו כופר שרץ בן שרץ, אוכל שרצים, גונב כל היום, כל מילה שנייה שלו זה כללה, כל היום עושה עבירות עם נשים, כל היום בוגד באשתו, כל היום אוכל חזיר, כל שבת מחלל, רצח 20 איש, אנס 70 נשים, פדופיל, כל מה שאתה רק רוצה יש בו בחילה הזאת. והוא אומר,
מגיע לי ללכת איפה שהלך חכם עובדיה יוסף הצדיק. זה לא פייר. מה זה, מה, הקדוש ברוך הוא אכזר? איך הוא ייתן לי כזה סוף עכשיו? אם השם ירחם על אותו חלאה ויגיד לו, בואי נשמע, אתה כואב לי, כואב לי לתת לך עכשיו את מה שכתוב בתורה, אני נותן לך חנינה. יאללה, בוא. תוציאו אותו מאושוויץ, שימו אותו בגן עדן, ליד הרב עובדיה, ליד הרב אלישיב, ליד הרמב״ם, שימו אותו שם, ליד הבבא סאלי, ליד כל הצדיקים. מה באותה שנייה יקרה לתורה וליהדות? באותה שנייה מה יקרה? כל היהדות התבטלה. הקדוש ברוך הוא, כל מה שכתוב בתורה ברגע אחד נהיה שקר. והרי השם אמר, אני אל האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, משלם לאדם כמפעליו, כמעלליו, כפרי מעלליו. גם מה שיוצא מהעבירות שלך תשלם על זה. גם מה שיוצא מהמצוות שלך תרוויח על זה. ובסוף הכל היה שקר? החלאה הזאת והצדיק הזה יהיה להם אותו סוף? אז מה יגידו כל הצדיקים? מה יגידו כל היהודים שמתו על קידוש השם כי לא רצו להשתחוות לאלילים? מה יגידו כל גדולי העולם שהרגו את עצמם ללמוד תורה יום ולילה? מה יגידו כל הצדיקים שהיה להם ניסיונות קשים עם גויות ולא נגעו בהם והרגו את עצמם כדי לא לעשות עבירה? ואנשים שיכלו לגנוב מיליונים בקלי קלות ולהסתדר כביכול לכל החיים, לקנות בתים לילדים, לחיות, מכונית יפה, ולא נגעו בכסף. למה? זה כסף של סמים, זה כסף של זנות, זה כסף של רצח, זה כסף של גנבות. לא רצו להשתתף. אמרו, בוא כך, יש לי סוף, כך גם לך, תסתדר. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אני עם השם לא מתעסק. אני אהיה 70 שנה עשיר פה, אחר כך אני אשלם על זה 7 מיליון שנה, לא משתלם. לא נגעו. עכשיו פתאום כל הגנבים שחגגו וחיו בווילות ונסעו במכוניות פאר וכולם השקו להם את היד והושיבו אותם על הבמה בכל מקום, והצדיק הזה שנשאר עני וכל החיים שלו היה צדיק ולא רצה לגעת בגזל, אותו דבר, שולחים את כולם לאותו מקום. איזה צדק, איזה אל האמת, איפה יהיה פה צדק בכלל? יש כאן עוול יותר גרוע מזה? מה רצית, שיתנו לבבא סאלי ולהיטלר את אותו סוף? או לכל הכופרים האלה שהיו פה במדינה ששרפו את התורה ונלחמו בה? זה באמת יעלה לך בדעת שיהיה לך כזה סוף? שאתה והצדיקים תהיו באותו מקום? ככה אתה מעליב את הקדוש ברוך הוא? זה בושה לאינטליגנציה שמישהו חושב נחצה את הגשר כשנגיע אליו. הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. על זה שיש לך את החוצפה להגיד אני צדיק, על זה אני אתן לך פי 10 יותר עונש מהעבירה עצמה. יש את העבירה ויש את העזות פנים והחוצפה לבוא ולהגיד אני בסדר, אני כבוד הרב, אל תראו אותי, אני צדיק. במה בדיוק אתה צדיק? אני שם שקל בטבעה, במסעדה, בקופת צדקה כל יום. יפה מאוד. ומה עם כל שאר הדברים? אל תהיה פנאט, כבוד הרב, לאט לאט. אומר לך הקדוש ברוך הוא, זכור את יום השבת לקודשו. אתה חייב לזכור את יום השבת. איך זוכרים אותו? בלימוד, בדברים, אומרים פסוקים שכתובים בתורה. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, כל מה שבא לך אתה יכול לעשות שישה ימים, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך. השבת היא לא רק לך, היא גם להשם. זה אות היא ביני וביניכם, תכף נראה. לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך, עבדך ועמתך ובהמתך וגרך אשר בשעריך. שימו לב טוב, לא אתה, לא הבנים שלך, לא הבנות שלך. בזמנם היה לאנשים עבדים ושפחות, גם הם אסור שיעבדו. הבהמות אסור שיעבדו, הגרים, הגויים שחיים בארץ, הם לא יהודים, דרוזים. הם חיים במדינה של עם ישראל, אין להם רשות לחלל שבת בפרסיה. שומעים?
דרוזים, ערבים, רוסים, גויים שחיים פה, אם היה פה שלטון על פי התורה, הם לא היו יכולים לנסוע באוטו בשבת. כל העם שומרים שבת, קדושה, שירים בכל מקום, ריח של שבת, כל הבתי כנסת מלאים באנשים, שירים, תפילות, אהבת אחים, אין שום דבר, רק קדושה אחת בכל הארץ. תארו, תדמיינו רגע איזה מצב זה. ליום אחד רק אם היינו זוכים לזה. מה אומר לך? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בעם, וינח ביום השביעי. על כן, שוב שימו לב, זה 12 פעמים מופיע בתורה. על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו. עכשיו להחזיק חזק בכיסאות. חזק חזק. ואתה דבר אל בני ישראל. לאמור. אך את שבתותיי תשמרו. את השבתות שלי תשמרו. למה? כי אות היא ביני וביניכם. מה זה אות? הסכם, סימן. כמו תקיעת כף. אות היא ביני וביניכם לדורותיכם. לכל הדורות. לא רק לדור הזה שאתם מקבלים תורה. לדורותיכם. לדעת, לא להאמין. לא להאמין. יש כאלה אומרים, אני מאמין. אין כזה דבר אני מאמין. אני יודע, לדעת. ידיעה, 100% ידיעה. לדעת כי אני השם מקדישכם. אני הוא זה שיקדש אתכם על זה שאתם שומרים שבת. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם. מחלליה. מה הפירוש מחלליה? מי שהופך את שבת ליום חול. מעלית, טלפון, טלוויזיה, גיטרה, מכונית, הכל כרגיל, יושב בקפיטריה עם החבר'ה, מחלליה מות יומת, מות בעולם הזה לפני זמנו, יומת לעולם הנצח, בעולם הבא, כי כל העושה במלאכה ונחרטה הנפש ההיא מקרב עמיה. הנשמה של אותו יהודי, אני בעצמי אקרות אותו לנצח נצחים. שומעים? ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון, קודש להשם. כל העושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא. תכף תראו. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם, לנצח, למיליארדים של שנים. אות היא לעולם, לא מחבר כנסת ולא מאובמה, אלא ממי? מזה שכל שנייה אתה נושם ממנו ואוכל ממנו. והולך ברחוב בזכותו, ויש לך ילדים בזכותו, ויש לך אישה בזכותו, ואתה רואה, ואתה שומע, ואתה טוען, והקיבה שלך עובדת. ממנו, אות אי לעולם. ומה כתוב? בני ובין בני ישראל אות אי לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, והיום השביעי שבת וינפש. ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו, איך שהוא גמר לדבר איתו, בהר סיני שני לוחות העדות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוהים. שומעים? על הלוחות כתוב את מה שאמרנו. ומה הלאה? ויקהל משה את כל הדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש. שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך השם אלוקיך. יום השביעי שבת להשם אלוקיך, לא תעשה בו מלאכה, אתה ובנך ובתך ועבדך ועמתך ושורך וחמורך וכל בהמתך. וגרך אשר בשעריך למען ינוח עבדך ועמתך כמוך. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים.
על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת. עכשיו תתחילו לשמוע טוב טוב מה כתוב, שמעו טוב טוב. עד עכשיו קראתי לכם פסוקים מהתורה, עכשיו בואו נראה מה ההלכה היהודית שקיבלנו בהר סיני לגבי מחלל שבת. שוב פעם אני חוזר, הדברים שאני עומד להגיד עכשיו הם כמו חרב בלב למי שמחלל פה שבת, אני מודה, וזו הסיבה שאני עושה את זה, כי אני כבר יודע אחרי 21 שנה שיש אנשים שיש להם אורלה על הלב, אורלה, כמו שיש אורלה בברית מילה שקורטים אותה, ברגע שנקרות את האורלה מהלב שלהם, בתוך 24 שעות הם יהיו צדיקים. רק צריך לעשות את החור הראשון, וזה עכשיו, עכשיו. אתם תראו שכשאתם תלכו הביתה, החיים שלכם כבר לא יהיו אותו דבר, בעוד חצי שעה. המחלל שבת עונשו בסקילה, סקילה למוות. בדיוק כמו עובד כוכבים, כמו אחד שמשתחווה לאלילים ולכוכבים. כמו שכתוב, אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני השם מקדישכם. ועל זה רמז הכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כל אדם יעשה את הלב שלו מקדש, שאוכל לשכון בתוכו, בתוך היהודי, בתוכם ממש. שקדושת השם בתוך ליבו, לא כן עם חס ושלום הוא מחלל את השבת, בזה הוא מסלק את האות מעל עצמו, הוא מראה שבפנימיות לבבו כבר אינו גר איש יהודי המאמין בהשם יתברך, ולכן נאמר כל המחלל את השבת כאילו כפר בכל התורה כולה. כל המחלל את השבת כאילו כפר, כאילו לקח את התורה וירק עליה. אם תגיד לחילוני שנוסע במכונית לבר מצווה לבית הכנסת בשבת כדי לצלם את האחיין שלו עולה לתורה, בזמן שהאחיין שלך עולה לתורה אתה תירק מלמעלה מהעזרק נשים, את כל הלכלוך שיש לך בפה תירק ישר על התורה וניתן לך $1,000 מזומן. יגיד לך טיפש, תתבייש לך, איך אתה בכלל מדבר ככה? מה אני נראה לך, נאצי? אני רק על התורה? תהרוג אותי, אני לא רק על התורה. חילונים שנכנסים לבית הכנסת, מה הדבר הראשון שהם עושים? ישר באים לפרוכת. ככה עם הידיים מנשקים. את הנשים שלהם הם לא מנשקים ככה, כמו שמנשקים את הפרוכת. 10 דקות רומן בינם לבין השם. פעם בא אצלי איזה אחד הר אדם, בינתיים הוא כבר עלה לארץ, מישהו מכם צריך שומר ראש, הוא הבן אדם. הרוחב שלו בדיוק כמו שני בריונים ביחד. בקיצור, הבן אדם הזה שכבר בא לפרוכת, הכתפיים שלו מקצה לקצה, סגר לכולם את המעבר. אני רואה אותו ככה עם הידיים, עם השרירים שלו, מתייחד עם השם. באתי אליו, אמרתי לו, אתה שומע את הצעקות? אומר, עכשיו אנחנו גרים במקום הכי שקט בעולם, גן עדן עלי אדמות. שקט, עצים אדומים, כל מיני לבנים, צהובים, כתומים, אגמים, בתים פרטיים, מדשאות, אף מכונית אין בכל השבת. שום דבר, שום צעקה ברחוב, שום צפצוף, כלום. שלווה הכי גדולה שיש בעולם. מונסי, אין גן עדן בעולם הזה, כולם שומרי שבת, כל העיר, אין חילונים, אין גוי אחד שם, כלום, שלווה. אז הוא אומר לי, איזה רעש, איזה שקט יש פה. אני אומר לו, אתה שומע את הצעקות? הוא אומר, מה? אמרתי לו, התורה צורחת, don't kiss me, listen to me. עזוב אותך מנשיקות, תתחיל לשמוע בקולי. מה יעזור לי הנשיקות שלך? בא אחד לאשתו, אהובתי אין כמוך, פעם, העיף אותה על הרצפה. היי, מה זה? זה לעוד אהבה. מה היא תגיד לו, אם אויבים, אם אוהבים כאלה, מי צריך אויבים? בן אדם נשק את הפרוכת, 5 דקות אחרי זה מניע את המכונית, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. מה השם מעדיף, שינשק אותו, שהוא ישמע בקולו? אז למה אף חילוני לא חושב על זה?
למה עד שלא צורכים עליו 100 פעמים הוא לא מתחיל לחשוב? הרי הוא מאמין בהשם, נכון? הוא בא פה לפרוכת, מנשק. בשביל מה הוא בא לפרוכת? אתם ראיתם חילוני עכשיו שבא בקפיטריה לקיר שם ועושה ככה ומנשק את הקיר? לא, נכון? אין כזה דבר. למה לא? כי יודע, קיר זה קיר, אבל פה זה ארון הקודש, ספרי תורה חיים. ואל יאמר אדם, מה לי להכניס עצמי בזה? מה אני צריך את הכאב ראש הזה? שלפעמים יבוא על ידי זה לידי מחלוקת עם אנשים, זה מדובר עליי. שאני עכשיו בא לדבר דברים קשים, אז יש אנשים בקהל, עיקב להם, אז הם יכעסו, על מי הם יוציאו את העצבים? על זה שאמר להם את האמת בפנים. אז התורה מזהירה, שלא תעיז לחשוב, מה אני צריך עכשיו לבוא ולהגיד לאנשים למה אתה מחלל שבת? העיקר אני שומר, הילדים שלי שומרים, אשתי שומרת, ההורים שומרים, שלום עלייך נפשי, מה אני צריך כאב ראש, מריבות, אנשים מקללים אותך באינטרנט, מה אתה צריך את כל הכאב ראש הזה? נכון או לא? תן לי חיים שלווים, מה אני צריך את כל הנסיעות האלה, ריצות, לעמוד עד 2 בלילה, כל לילה לדבר עם אנשים, כל אחד והבעיות שלו, טלפונים כל היום וכל הלילה, שאלו את אבישה אם הוא עומד בקצב. הוא לא האמין ביום שהוא בחר בתפקיד למה הוא נכנס. שומעים? אל יאמר אדם, מה לי להכניס את עצמי בזה? שעל ידי מחלוקת עם האנשים המתפרצים בעניין הזה, מתפרצים בעצבים, מחלוקת כזו אינה אבון. היא מצוות הוכחה, שנאמר בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך, ולמוכיחים ינעם ותבוא עליהם ברכת טוב. וכמה כן ימצא בעיני השם יתברך עבור זה, כמה השם אוהב יהודים שאכפת להם להחזיר בתשובה יהודים אחרים והם לא אדישים למצבם, שהם עושים הכל, תבוא לשבת, אני אקנה לך תפילין, מה אתה צריך, העיקר תראה, תבוא לסמינר, אני משלם, בוא יש לי דיסקים בשבילך, אבל אני רחוק, איפה אתה? נתניה, הנה אני עכשיו בא מביא לך את הדיסקים, חצי שעה נסיעה, בוא תשמע, תראה איזה יופי. אכפת לו, כואב לו שיהודי אחר יובד, שהוא דומה ממש למי שמציל את בן המלך, שלא יטבע בנהר. הבן של המלך טובע בנהר והוא פוחד ללכלך את הג'קט שלו. קפוץ, תציל אותו. עלה לי $200 הג'קט. טיפש, אתה חושב עכשיו על הג'קט, הבן של המלך תובע. אבל אחד שקופץ עם החליפה לנהר ומוציא אותו משם, מה יקרה מרגע זה והלאה? אתה בן בית אצל המלך. מתי שאתה בא, אתה לא צריך לעמוד בתור, מכניסים אותך, פגישה, סעודת שבת אצל המלך. למה כל כך המלך אוהב אותך? כי הצלת את הבן שלו ממוות. והאדם שמציל בן של הקדוש ברוך הוא יהודי ממוות רוחני נצחי פי מיליארד קל וחומר. אם להציל גוף שבמילא מת אחרי 20-30-40 שנה, האחד שמציל נשמה של יהודי לנצח נצחים, יש אהוב יותר ממנו בעיני הקדוש ברוך הוא. זה מה שאני כל הזמן צועק, אומר לכם, מי שלא יודע לדבר, תקנו דיסקים. גרושים, זיל הזאת. עכשיו אנחנו מחלקים 1,000,000 דיסקים. עוד חודש, מבצע 1,000,000 דיסקים. אוספים כספים, יש כאן דוכן בחוץ. בכסף הזה, מהפכה בכל הארץ. עוד 50,000 שומרי שבת, אולי למחרת יבוא משיח. אם 100,000 שחילקנו עשו כמה אלפי שומרי שבת, שאני כבר שמעתי מהם במשך הזמן, ויש כנראה הרבה שאני לא מכיר, תארו לכם מה 1,000,000 דיסקים יעשו פה בארץ. זה יגיע לכל פינה, לכל סופרמרקט, לכל תחנת דלק, לכל מקום ומקום, מסעדות, סופרמרקטים, ברחובות, בצמתים, בחנויות, בבניינים, כל מקום. ככה עושים מהפכה. מה, אתה תביא את כולם אל הדרשן? לא, תביא את הדרשן אליהם בשקל. 30 שעות תורה בשקל. כל שעה תורה, 60,000 מצוות הולך לחשבון שלך. 60,000 מצוות בשעה, כפול 30,
1,800,000 מצוות בשקל. מסטיק עלוב ברחוב. 1,800,000 מצוות. ואם הוא יחזור בתשובה, הוא והילדים והנינים והנכדים וכולם, לא 1,800,000, מיליארדים של מצוות. שמעתם מה אני אומר פה? אין לך רווח יותר גדול מזה. ואתה נכנס בקטגוריה הזאת, שהוא דומה ממש למי שמציל את בן המלך, שלא יטבע בנהר. כמה האהבה מתווספת בלב אביו עליו. הלא כתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם. וכשהוא מחלל שבת, הלא נחרטת נפשו מארץ החיים, מחיי הנצח. מה כותבים על הקבר של הנפטרים? מה כותבים? תף נון צדיק בית היי. מה זה? תהיה צרורה נשמתו בצרור החיים. איזה צרור החיים? חיי נצח. הוא מת כבר, איזה חיים? אלא על מה מדובר? על חיי הנצח. שמואל הנביא נפטר. זהו, אין שמואל. שאול המלך רועד, מחר יש מלחמה עם עמלק. פוחת פחד מוות. הם חזקים עם מחשימם. כל דור ודור יש את העמלק שלו. שאול המלך הולך למעלה באוב, אחד שקורת לנשמות. מעלה את שמואל הנביא, הנשמה שלו. מה רואים מכאן? אתה רואה שהאדם שנפטר הוא לא מת, הוא רק במקום אחר. שלוש עבירות יש מתוך תרי"ג מצוות לא להפריע למתים, לא לשאול אותם שאלות. איך אפשר לשאול ממת שאלה? הוא כבר 10 שנים מת. איך בדיוק אני אדבר לקבר שלו, לאבן? איפה בדיוק אני אדבר איתו? אני אלך ברחוב ויצעק לו, אבא, איפה אתה? איך אני אדבר עם המת? אבל זה 3 פסוקים בתורה. לא יהיה בך שואל עוף וידעוני ודורש אל המתים. איך ששאול הביא את שמואל חזרה לעולם הזה, הנשמה שלו חזרה לפה, כתוב שהוא פחד פחד מוות. הוא חשב שפתחו לו את הדין, הוציאו אותו מהגן עדן, פתאום הוא רואה את עצמו חזרה פה בעולם הזה. מה הוא אמר לו? למה הרגזתני לעלותני? למה הרגזת אותי, הפחדת אותי, הבאת אותי לפה? שאול התנצל, אמר לו, אני רועד מפחד. מחר יש מלחמה ואני לא יודע מה יהיה. מה יעלה עלינו? תגיד לנו, אתה הנביא. מה הוא אמר לו? למחר אתה ובניך איתי כאן. מחר אתה והבנים שלך כולכם תמותו במלחמה ותצטרפו אליי כאן. מצד אחד זה בשורת איוב, שהוא יודע שמחר הוא מת במלחמה. מצד שני, הלוואי עלינו בעוד 1,000 שנה אם נזכה להיות במדרגה של שמואל הנביא בגן עדן. מי יכול להיות שם? שמואל הנביא, נביא בזמן של דוד המלך הוא היה. שומעים מה זה? הנפטרים הם לא נגמרו, הם נמצאים באיזשהו מקום. השאלה אם זה במקום טוב או במקום לא טוב. אם הם במקום לא טוב, היחידים שיכולים לעזור להם זה הבנים שלהם. ברא זה בן בארמית, ברא מזכה אב. אב נפטר. יש לי 10 סיפורים על אנשים שהתחילו, חזרו בתשובה והתחילו להגיד קדיש על האבות או על האימהות שלהם שנפטרו, ואחרי כמה חודשים הם באו בחלום ואמרו להם, יישר כוח, אתה מציל אותי, אל תפסיק. 10 מקרים כאלה. 10 מקרים כאלה. כלל ועיקר בידינו, שמחלל שבת בפרסיה, בלי בושה, ליד אנשים, ברחוב, בבית, טלוויזיה, סיגריה, טלפון, מכונית, מחלל שבת בפרסיה, הרי הוא כעובד כוכבים לכל דבר. הסיני בשכונת התקווה, שמוציא את הפסל המטופש שלו ושם אותו על השולחן ומתחיל להשתחוות לפסל ורוקד מסביבו, והישראלי שמחלל שבת, שניהם נחשבים עובדי כוכבים ומזלות בעיני השם. איך לא נשרף לך הלב שבורא עולם חושב עליך שאתה הודי שמשתחווה לפרה,
או סיני שמשתחווה לפסל. איך לא יישרף לך הלב שאתה קורא כאלה דברים? השבת והעבודה זרה, כל אחד מהם שקולה כנגד כל המצוות בתורה. והשבת היא האות שבין הקדוש ברוך הוא ובינינו לעולם. לפיכך, כל העובר על שאר המצוות, הרי הוא כשאר רשעי ישראל. רשע רגיל. אבל מחלל שבת, הרי הוא כעובד עבודה זרה, ושניהם גויים גמורים לכל דבר. הלכה, רמב״ם, יד חזקה, רמב״ם, רמב״ם, גדול הפוסקים. הלכות שבת פרק למד, הרמב״ם, מחלל שבת 100% נחשב כגוי. 100%. הוא לא יכול להיות 10 במניין, רק בתור 11 אפשר להביא אותו, צריכים 10 שומרי שבת. אם נגע ככה ביין, שימו לב, כוס יין, יין משובח. יש בקבוקי יין באמריקה, 20,000 דולר בקבוק. זאת אומרת, אם אתה ממלא כזו כוס, כמה היא עולה? 8,000 דולר. כוס כזאת, לא הגזמות, יש כאלה מוכרים במסעדות, 20,000 דולר בקבוק. של כל המפורסמים והמי ומי. אם זה יין כשר, ובא עכשיו החילוני הכי נחמד בארץ, מתים עליו. איזה סלבריטי מפורסם, אלפי מעריצים יש לו. מסורתים, נשק מזוזה. אך 20 פעם, לפני שיוצא מהבית. שם תהילים בנעליים לפני שבועט בכדור. לפעמים גם קורא תהילים. רואה רב, רץ לכבד אותו. זאת אומרת, הוא לא בן אדם רע. הוא רק לא שומר שבת. תפס את הכוס יין, את הכוס יין הזאת של ה-8,000 דולר. איציק עשה ככה, שקשק טיפת היין, חייבים לשפוך אותו מיד לשירותים, אי אפשר לברך עליו, אי אפשר לעשות עליו קידוש. 8,000 דולר לפח. למה? הוא טימא את היין, אי אפשר לשתות מהיין, הלכה. בגלל שהוא נחשב כגוי, בדיוק כמו שנוצרי נגע ביין. שמעתם? לא אני, שלא תגידו בטעות, אני אמרתי. קורא לכם הלכות ברמב״ם ובשולחן ערוך. פסק הלכה, רבי עקיבא ברטנור המפרש המשניות האגדי, לפני 500 שנה. תשמעו מה הוא כותב מסכת עירובין פרק ו' משנה ב'. פסק הלכה, כל ישראל שמחלל שבת בפרסיה הרי הוא כנוכרי, נוכרי זה גוי, ואין מערבים איתו. יש לך שכונה של חרדים, 10,000 חרדים. כמו כאן, נגיד שכל הבניינים כאן היו חרדים, ויש חילוני אחד פה מחלל שבת, אחד, 10,000 חרדים, אחד חילוני. הרי צריכים לעשות כאן עירוב, רוצים להקיף את כל השכונה עם חבלים, עם חוטים, כדי שכל השכונה תהיה רשות אחת, שאנשים יוכלו לטלטל ברחוב דברים, עגלות, סידורים, טליתות, משקפיים. אז עושים עירוב, מקיפים את כל השכונה, או בגדר, או בחוטים, עם עמודים, ויש חילוני אחד, והוא נחשב כגוי, מקום שיש גוי אי אפשר לערב. כולם אכלו אותה בגללו, ואין מערבים עמו, אין, אי אפשר לעשות איתו עירוב, ואינו מבטל רשות, אלא צריכים לשלם לו כסף כמו שנותנים לגוי. בואי נה, אחמד, אתה שכן שלנו פה, בשכונה, אנחנו רוצים לעשות כאן עירוב, ויש לך חלק בשכונה, ואתה לא אחד מישראל. קח כסף. הנה, קח כל שבת, ניתן לך 20 דולר, תרשה לנו להשתמש ברשות. אם אומר לא, אי אפשר לטלטל. אף אחד לא יכול לטלטל. והחילוני הזה, כמו גוי גמור, צריך לבוא כבונה, כמו מוחמד, קח 20 דולר, תרשה לנו לטלטל. מה, אני גוי? אתם לא מתביישים? מה נעשה? ככה כתוב. שולחן ערוך, משנה, הלכה. אנחנו לא כתבנו את התורה. ישראל שהוא מומר לעבודה זרה, נהיה נוצרי, כמו שני המטומטמים הליצנים האלה שמדיחים אנשים לנצרות, משלמים הון של כסף כדי שהסרטונים, הפח זבל שלהם ייכנסו בכל פינה. שומעים? עפר לפיהם. ככה הם מומר לעבודה זרה או מחלל שבת בפרסיה, אין מקבלים ממנו קורבן בכלל. בית מקדש, נולדה לו בת,
רוצה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא שומר שבת. הוא בא לבית המקדש בירושלים, מביא כבש, אומר לכהן, תעשה טובה, תקריב קורבן על המזבח בשבילי. אני הבאתי קורבן להודות להשם שנתן לי בת או בן. אין מקבלים קורבן ממנו כלל, אפילו קורבן עולה שמקבלים מן הגויים. גויים, מוחמד מהחמאס הביא כבש לבית המקדש, מקבלים ממנו. ואיציק הנחמד מחולון שנולדה לו בת ורוצה להגיד תודה להשם, אסור לקבל ממנו קורבן לבית המקדש. זאת אומרת הוא יותר גרוע מהגוי. הלכה רמב״ם יד החזקה הלכות מעשה הקורבנות פרק ג', אני נותן לכם מקורות שלא תאשימו אותי, רמב״ם גדול הפוסקים. עוד פעם שמעו טוב, מומר לעבודה זרה או מחלל שבת בפרסיה או אפיקורס והוא הכופר בתורה, לא מאמין שהתורה היא מבורא עולם, ובמשה רבנו שחיטתו נבלה. יש עכשיו אחד לא שומר שבת, שוחט סכין חדה, בדק אותה, בדק את הבהמה, שחיטה מעולה, גלת כשר בית יוסף, אבל כיוון שהוא מחלל שבת, מי שאוכל את הבשר הזה זה כמו שאכל בשר נבלה. כמו שמישהו דקר כבש, לא שחיטה, דקר אותו, הוא שוכף פה 10 שעות מת על הרצפה נבלה, מישהו מכם יאכל ממנו? טרף גמור, כן, נבלה, להשליחו לכלבים כתוב. רק בגלל שהיד ששחטה את הכבש זה יד של מחלל שבת, גוי ששחט, השחיטה נבלה, היא פסולה, היא לא יכולה להיות כשרה. איך הבן אדם יכול לישון בלילה שהוא יודע שזה מה שהשם אמר עליו בתור מחלל שבת? איך? במיוחד שיש כאן אנשים שההורים שלהם דתיים או הסבות שלהם היו רבנים. ישראל שהוא עובד עבודה זרה או מחלל שבת בפרסיה, אפילו קורבן שמקבלים מן הגוי, אין מקבלים אותה מן המשומד הזה. רמב״ם יד החזקה, אבל אם היה משומד לשאר עבירות, הוא עושה דבר, עבירות אחרות, אבל שבת הוא שומר, מקבלים ממנו את כל הקורבנות כדי שיחזור בתשובה. זאת אומרת, הכי חמור זה חילול שבת. אם אתה עושה עבירות אחרות, מקבלים ממך קורבן. אבל אם אתה מחלל שבת, לך מפה יגוי, אל תביא קורבן. מה, אני רוצה להביא קורבן. תוציא אותו החוצה. אין, לא מקבלים ממך קורבן. הלכות. רמב״ם, מעשה הקורבנות, פרק ג'. עכשיו תחזיקו עוד יותר חזק את הכיסא. שמעו טוב. אף על פי שיש בידו תורה ומעשים טובים, ולא חזר בתשובה מאחד מהעבירות שבידו. אדם מוסר בדברים טובים ויש לו עבירה אחת שהוא לא חזר עליה בתשובה. אף על פי שבאו עליו ייסורים, היה לו הרבה סבל בחיים, הוא מת בייסורים, אין לו חלק לעולם הבא. אבל אם חזר בתשובה קודם מותו, אין לך דבר העומד בפני התשובה. גם מי שכאן עדיין חלל שבת, אתה עוד חי. עוד כמה ימים שבת, תתחיל לשמור, ניצלת. יש לי סדרה שלמה של איך עושים תשובה מאלף עתה. אבל כבר קיבלת על עצמך עכשיו, התחרטת, אתה עכשיו מתבייש, אתה שומע אותי קורא את הדברים האלה, אתה אומר בלי נדר, זהו זה, אני כבר לא נוסע יותר באוטו, לא נוגע בחשמל, אני בא פה לבית הכנסת, כמו בן אדם, כמו רוב האנשים שהייתי איתם פה בשבת. כמעט כולם פה בעלי תשובה למפי מה שראיתי. אנשים נחמדים פה אחד אחד, זה לפני שנה היה מחלל, זה לפני שנתיים, זה לפני 5. לא מדובר כאן השכונה חרדית בדיוק, כן? אנחנו לא במאה שערים. אבל יש כאן הרבה בעלי תשובה פה. איך הבית כנסת הזה מפוצץ 2 מניינים בשבת בבוקר? זה אנשים כמו אלה שכאן שמחללים שבת, שלקחו את עצמם בידיים וניצלו. אם היום הם נפטרים, לפחות הם באים לעולם הנצח עם שמירת שבת. זה משנה את כל הכללים.
אבל אם אדם נפטר מחלל שבת, הלך עליו לעד ולעולמי עולמים, שלא תגידו שלא הזהרתי, אני את שלי עושה, אתם תחליטו. הגמרא בסנהדרין, מ"ז, אין קוברים אותם להרוגי בית דין בקברות אבותיהם, אלא שני קברות מתקינים להם, אחד לנסכלים ואחד לנשרפים. אז בזמנם היו מוציאים את הרשעים להורג בבית המקדש. מה העונש הכי חמור? סקילה. מה אחריו? שריפה. מה אחריו? חנק. מה אחריו? הרג בחרב. כל אחד ואחד קוברים אותו במחלקה לחוד. לא קוברים אחד שסקלו אותו עם אחד שנשרף. אף על פי ששניהם עברו עבירות של מוות. אבל יש ארבע סוגי מוות. והמוות הכי חמור זה סקילה, וזה המוות של המחללי שבת. המוות של הרוצחים זה המוות השלישי בחומרתו. אי אפשר לקבור מחלל שבת בחלקה של הרוצחים. אי אפשר, כי הרוצחים פחות חמורים בדין מהמחללי שבת. פחות חמורים, אתם שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? איזה חילוני חולם שזה ככה, שהוא מניע את המכונית, שעכשיו מה שהוא עשה זה יותר גרוע מרצח. יש חילוני אחד כזה בארץ שמבין שהוא מניע את המכונית בשבת, בעצם הוא עכשיו עשה מעשה יותר גרוע מלרצוח? אני היה איזה ספר אחד בוחרי בניו יורק, הוא עובד במספרה. אמרתי לו, למה אתה מחלל שבת? כל פעם שאתה חותך שערות זה חילול שבת, אסור לחתך שערות, אתה תולש אותה מהשורש. אמר לי, מה אני אעשה? אני צריך פרנסה. כמה אתה מרוויח בשבת? 100 דולר. כל היום עובד, עומד, חותך שערות, 100 דולר לשבת. אמרתי לו, אתה לא מבין, כל פעם שאתה עושה ככה זה איסור סקילה לחוד. אתה בשביל 100 דולר מוכן לקבל 1,000 איסורי סקילה כל שבת? מה אני אעשה? מה, יפטרו אותי? זה. אמרתי לו, אני יש לי בשבילך עבודה הרבה יותר טובה. 20,000 דולר לשעה. מה? אל תעשה מני צחוק. אמרתי לו, תשמע טוב, אני יש לי רשימה של אויבים שצריך לחסל אותם. אני אתן לך את הרשימה, אני נותן לך את האקדח, משתיק קול, ואני גם אומר לך איפה אתה יכול לתפוס אותם באמצע הלילה. שאף אחד לא ידע. שום דבר, אין שום רעש. 20,000 דולר. עוד צ'יק צ'יק, עוד 20,000 דולר. אתה מוכן? אומר לי, מה אני נראה לך רוצח? מה אתה עושה מני צחוק? אני לא רוצח. גם של מיליון דולר אני לא ארצח. אמרתי לו, אם הייתי אומר לך לקחת תינוק חמוד, שרוצים עכשיו, שעכשיו התינוק הזה נולד בן שנה, שנתיים, לתפוס את הראש שלו ותטביע אותו באמבטיה, ואני נותן לך על זה 100,000 דולר מזומן, פטור ממס. אתה מוכן להטביע את התינוק החמוד היהודי הזה? תראה איך הוא מסתכל עליך ככה בתמימות. אתה יכול לקחת את הראש שלו ולהטביע אותו במים? אומר לי, מה, השתגעת? איך אתה בכלל מציע כזה דבר? אמרתי לו, נכון שזה זוועה רק מלשמוע את זה, אתה כמעט מתעלף? אומר, בטח. בטח, מה? רק מלשמוע את זה, אני עכשיו אומר את זה בפעם המאה ויש לי צמרמורת. רק מהציור, לתפוס ילד קטן ולהטביע אותו באמבטיה. אמרתי לו, עם כל הכאב והנוראיות שבדבר, זה פחות חמור מלחלל שבת בעיני הקדוש ברוך הוא. פחות חמור! עונש פחות חמור! זה התורה, לא אני כתבתי את התורה. אז בפעם הבאה שאתה בא להניר, לחלל שבת, להדליק סיגריה או ללחוץ על הטלפון, תזכור מה אמרתי. שזה עכשיו כמו לקחת את התינוק החמוד הזה ולהטביע אותו. ואל תערב רגשות, בגלל שהתורה זה שכל, לא רגש. אל תערב מה שלימדו אותך בבתי ספר חילונים פה. כשאני הייתי ילד, מה אמרו לנו בבית ספר? תיזהרו מרוצחים, זה אנשים שפלים. רוצח מתועב. נכון? כל החילונים יודעים שלרצוח זה לא דבר טוב. זה יודעים בכל העולם. חוץ מכמה מדינות. אבל בעולם מבינים שלרצוח זה מעשה נוראי, מאסר עולם, עונש מוות, כולם מבינים. אבל מי לימדו אותו פה בבתי הספר החילוניים בארץ שלחלל שבת זה עבירה? אף ילד פה לא יודע את זה. לך לצפון תל אביב, תשאל את הילדים שם.
אם הם יודעים שהם בזמן שהם נכנסים למכונית או משהו, הם בכלל, הם מבינים בכלל שהם עושים עבירה, אין להם מושג בכלל. לפני שנסיים, אין קוברים רשע גמור אצל רשע קל. אין קוברים רשע אצל צדיק. אי אפשר לקבור אותו בבית קברות של שומרי שבת, צריך חומה וקוברים אותו מעבר לגדר, בחוץ. כמו את הגויים. אם ישאלו לאדם, מה תבחר? האם לסבול ביזיון של עוני, או להיות משוגע וחסר דעת? כשאנחנו היינו ילדים, היה כאן בסביבה איזה משוגע אחד מסכן, שהיה חסר דעת, כל היום היה הולך עם סקיות, והילדים איך שהיו רואים אותו, כולם היו נטפלים אליו, תעשה ככה ותעשה ככה, כל מה שהיו אומרים לו לעשות הוא היה עושה מסכן, כי הוא היה חסר דעת, משוגע. זה משוגע קלאסי. אומרים לך עכשיו, אם תבחר לסבול ביזיון עניות, או חס ושלום משוגע וחסר דעת, איזה מן השניים תבחר? מה אתם אומרים? מה עדיף, להיות משוגע, מסתובב ברחובות, הילדים מורידים לך את המכנסיים, עושים ממך צחוק, דוקרים אותך, צוחקים עליך, הולכים אחריך ברחובות, זורקים עליך דברים, ככה 70 שנה, או איך אומרים, להיות תפרן. אין כסף. מה אתה מעדיף? משוגע. אתה לא מתבייש פחושה. ודאי ישיב, מוטב להיות אני כל חייו מאשר יתפרסם בעולם כשוטה, כמשוגע, והנערים ירוצו אחריו. ואתה התבונן אחי במה שאמרו חז"ל, שמעו טוב טוב את המשפט הבא, מוטב לו לאדם להיקרא שוטה, שוטה בתת, כל ימיו, ולא להיות שעה אחת רשע לפני הקדוש ברוך הוא. שלא לדבר על כל השבת, שזה 25 שעות. שעה אחת. כל החיים משוגע ברחוב, מסתובב משכונה לשכונה, וילדים הולכים וצוחקים אחריו. 70 שנה עדיף מאשר שעה אחת לחלל שבת. זה דברים של האנשים הכי קדושים בהיסטוריה, זה לא אני. האנשים שאת כל התורה ישר והפוך ידעו. על ידי עבירות שאדם עושה, מסתלקים ממנו ניצוצי נשמתו לאט לאט, עד שאפשר שבמשך זמן יאבד את כל נשמתו שמסתלקת כולה ממנו. והאדם אינו מרגיש בעצמו אבדה הגדולה הזו, כי כל דרך איש ישר בעיניו, מה שאתה עושה ישר בעיניך, כל מקובל, ואינו רואה נגעי עצמו ופחיתותו, עד שאפילו יחלל שבת כל ימיו, ליבו אומר לו שהולך בדרך הישר. מה מגזימים הרבנים? לגמרי פנאטים, איזה הגזמות, משווים מחלל שבת לרוצח, לא מתביישים. ככה היצר הרע אומר לו, מה אתם חושבים? מה, הוא צ'יקצ'ק אומר, כן אדוני, קיבלתי? לא. מה אומר לך? ליבו אומר לו שהולך בדרך הישר, כי יצר הרע מחשיך דרכו ומכניס בו רוח שטות, ומיישר לפניו כל הערים הרמים ועקוב למישור. כל הגבהות, הבורות, מיישר לך את כל הדרך כדי שתוכל להמשיך בחיי הבלוף עד שתובד לנצח נצחים. אפילו לרשע מצווה להחזיר אבדה. מצאת עכשיו ארנק מלא בכסף, ויש אחד בשכונה שומר שבת, אבל אדם גס רוח, נבל שאין דוגמתו. לא דרך ארץ, לא כבוד לאף בן אדם, אבל שומר שבת. מה הדין? חייב להחזיר לו את האבדה. אבל מחלל שבת בפרסיה, הרי הוא אפיקורס, ואסור להחזיר לו אבדה. אסור. מצאת עכשיו ארנק $2,000 מזומן, מסתכל ברישיון נהיגה, רואה איזה אחד עגיל פה וקוקו, כבר ירד הסיכוי שהוא שומר שבת ב-90%. יש גם כאלה ששומרים שבת, יש.
אתה הולך לשכונה איפה שכתוב הכתובת, שואל את הילדים, תגידו, אתם מכירים אדם בשם משה כהן? כן, הנה הוא גר פה בבניין הזה. תגידו לי, הוא בא לבית הכנסת בשבת, הוא שומר שבת, הילדים צוחקים, איזה שומר שבת? התחתן עם איזה רוסייה גויה והם נוסעים בשבת לבית, לחוף הים. בטוחים? כן, לא דעתי, מה פתאום? קח את $2,000, תהנה. שלך. אבל אם הוא שומר שבת ולקחת אותם על כל דולר ודולר, תיתן את הדין בעולם הבא על גזל גמור. נתת הלוואה ליהודי. אם שומר שבת ולקחת ממנו ריבית, אתה לא קם בתחיית המתים. אכלת אותה. אם הוא מחלל שבת, הוא 100% גוי. ניצלת. לקחת לו ריבית, מותר לקחת ממנו ריבית, כי כתוב בתורה, ולגוי תשיך. אבל יש כאן בעיה, למה? אם תיתן לו הלוואה לשנתיים ובאמצע פתאום יחליט להיות חרדי, חזר בתשובה, אכלת אותה עכשיו, אתה לא יכול לקחת לו ריבית. יש כאלה רק שמרו עכשיו שיעור, אומרים בוא נה, יש לי הזדמנות עכשיו לצאת מהחרדי הזה, לא לשלם לו ריבית. אני אגדל זקן, זה במילא במודה עכשיו, פתאום כל מיני גויים גדלים זקנים, אני אעשה קצת פירות, ישים איזה כיפה סתם, ילך איזה ברחוב איזה חודש, חודשיים. הוא יבוא אליי, יגיד לנו, איפה ה-$3,000 ריבית שלי? מה, אתה לא מתבייש? אתה לא יודע שכתוב בתורה, אסור לקחת ריבית? לא תשיך לאחיך הנשך. מוינה, ממתי לי את הדוס? מה יש, רק לך מותר להיות צדיק? על הכסף. אתה לא יכול לקחת לו. את הקרן מותר לקחת? את הקרן, כן. קרן זה הלוואה, אתה יכול לקחת. שומעים? בואו אני אגיד לכם מה אסור לעשות בשבת ומה נוגע לימינו. חרישה, לחרוש קווים באדמה, על דעת לשים בהם זרעים. זה רק החקלאים בקיבוצים אולי, אסור להם לעשות. חרישה, זריעה של זרעים, שמים זרעים בתוך האדמה בפנים שיגדל מהם כל מיני דברים. קצירה, אסור לקצור עלים, אסור לקצור שערות, אסור לקצור סיפורניים. כל דבר שמחובר למקור אנרגיה, אסור לקצוץ אותו בשבת. לא דשא, לא עלים, לא פירות, לא ציפורניים, לא שערות, לא זקן, זה יונק. כל דבר שיונק ואתה חותך אותו מהמקור חיים שלו, זה איסור מהתורה. מיער זה עוד משהו, תכף נראה. אימור, מה זה אימור? אחרי שקצרת את כל השיבולים, היו עושים ערמות. מאמר, עושה ערמות. מה זה נוגע אלינו? אנחנו עושים ערימות. זה לא נוגע, זה רק לחקלאים, שימו לב. דישה, דשים, הזרעים, החיטה למשל, זה בא בתוך קליפה. נותנים על זה מכות, אז הקליפה נפרדת. זה לא נוגע לנו. זריעה, מה היו עושים בזמנם? היו מחכים שיהיה יום עם רוח. כל הזרעים זרוקים ככה עכשיו על הרחבה, תופסים אותם עם עת, זורקים עוד, אחרי שדשו אותם הבהמות. הבהמות היו הולכים על זה כל היום. מפוצצים את הקליפות ואז היו זורקים את זה ברוח, באוויר, והרוח הייתה מעיפה את המוץ, את הקליפה הידקה, זה הייתה מעיף את הכל, ואז רק הגרעינים היו נשארים, וככה היו עושים את זה. היה עולם פרימיטיבי, אסור. ברירה, מה זה ברירה? זה נוגע לנו, זה נוגע. יש לך שני דברים מעורבבים, דבר אחד נחשב כרגע בעיניך עיקר, והדבר השני נחשב תפל, או מה שאנחנו אומרים פסולת. זה לא חייב להיות זבל, זה יכול להיות פיסטוקים וקליפות של פיסטוקים. אתה רוצה להוציא את הקליפות מהתערובת, אסור בשבת, בגלל שאתה מתקן את התערובת. אבל זה לא חייב להיות אוכל וקליפות, זה גם יכול להיות שקדים ופיסטוקים. אתה אוהב פיסטוקים או אתה לא אוהב שקדים. אז מה אתה עושה? מוציא עכשיו את השקדים, כדי שהתערובת תהיה רק עם מה שאתה אוהב. שקדים זה אוכל טוב, אסור. למה? אתה מסנן את התערובת. להוציא את הרע מהטוב אסור. להוציא את הטוב מהרע מותר. אם אתה רוצה להוציא את הפיסטוקים כיוון שאתה אוהב אותם, זה מותר, כי אתה אוכל אותם. אבל להוציא את הרע מהתערובת אסור. זה נוגע לימינו, ברירה. תחינה, לטחון דברים. לטחון גרגירים, לטחון ברזל, כל דבר שיש בו תחינה, גוש, גוש שהוא מוצק,
לא עכשיו סוכר שנדבק ונהיה גוש, הוא כבר היה תחון, או קמח שכבר היה תחון, ועכשיו מהלחות נהיה ממנו איזה גוש, אתה מפורר אותו עם היד. זה לא נקרא תחינה. תחינה פירושו יש לך דבר עץ למשל, ואתה תוכן אותו לסיבים עכשיו. הוא נהיה עכשיו ניסורת. כל דבר שהוא מוצק, שאתה תוכן אותו, אסור בשבת. דבר נוסף, הרקדה, מסננת. מסננים תרה מן הטוב, גם זה אסור. לישה, מערבבים קמח ומים, ועכשיו עושים מזה בצק, ולשים את זה, גם זה אסור. אפייה, להכניס כל דבר לתנור לאפייה אסור. גזיזה, שגוזזים את הצמר של הכבשים, או כל מיני דברים שנגזזים, אסור. ליבון, כביסה אסור. אסור לקחת בגדים ובדים וכו' וללבן אותם על ידי מים, סבון וכו'. גם אם נפל לך איזה שטיפת שמן על העניבה החדשה שקנית, ואתה רוצה לרוץ עכשיו להרטיף את המגבת ולנקות את זה לפני שזה ייספג, אסור בשבת. אם עשית את זה, זה בדיוק כמו להדליק אש. אותו דבר, אין הבדלים. כל המלאכות פה הם אותו דבר. אין אחד יותר חמור מהשני. ניפוץ, שהיה להם חוטים והיו מפרידים אותם לכמה. גם זה, זה לא נוגע לנו. צביעה נוגע לנו. אסור לצבוע לא בטוש, לא במברשת קירות, לא לצבוע בדים. כל סוגי הצביעה אסורים בשבת. צביעה, שתי וערב, שמים חוטים ככה, חוטים לאורך ולרוחב, והם נכנסים ככה, זה נקרא צביעה. שטובים עושים צביעה, אסור. עשיית בתי נירים זה טבעות שהיה להם במכונות הפרימיטיביות, זה בכלל הלך מן העולם, אין את זה יותר. היום מתקנים את הטבעות, לפעמים הטבעות הן נשברות, מחליפים את זה, אסור. זה לא נוגע לנו, בחיים שלכם לא תראו את זה גם. הנסחה, המסכה, היו עושים מסך, מה הפירוש? כמו באוהלים, שהיו עושים את האוהלים בעיריות של המשכן, היו לוקחים שני קרשים וטובים מקצה לקצה עד שזה נהיה קיר מבד. גם אסור, גם זה לא נוגע לנו. קשירה, שאדם קושר, קשר של נעל, קשר פרפר מותר. כל קשרים של אומן, קשרים מיוחדים, כמו קשר של תפילין, קשרים שהספנים היו עושים, שקושרים את האוניות, כל מיני סיבים. או קשר על קשר, שהוא יש לו קיום יותר מ-24 שעות, אסור לקשור בשבת. לפתוח קשרים, קשר של נעל מותר, קשר שפותחים ביד אחת אין בעיה, קשר פרפר אין בעיה, קשרים שהם קיימה, שקשה לפתוח אותם, שהם כבר סגורים אחד על השני, אסור לפתוח אותם בשבת. דבר נוסף, תפירה, לתפור מחט וחוט, תופרים. לקרוע קווים, לפעמים בבדים שהם היו מחברים שני עיריות, היה נהיה כיס אוויר. היו עושים עליו חתך, מצמצמים קצת, חותכים, ואז תופרים, כדי שלא ייראה בועה. זה לא נוגע לנו, זה רק לאומנים שתופרים, גם זה אסור. אסור לבנות, לא לבנות כיסאות, לא לבנות שולחנות, לא לבנות כל מיני דברים שיש להם קיום, לא בית, לא בניינים, שום דבר אסור לבנות בשבת. אסור לסתור משהו שבנו לפני שבת. בנו עכשיו קיר של לבנים, אסור לסתור אותו. יש כיסא, אתה רוצה להוציא לו את הרגל, לקחת להשתמש ברגל, אסור, זה נקרא סתירה. יש שולחן, אתה רוצה להוציא ממנו את הקרש, אסור. כל דבר שכבר בנוי, אסור לסתור אותו בשבת. הפשטת אורות מהבהמות. פעם היו מפשיטים את האורות, אסור לעשות זה בשבת. לאבד את האורות בסיד, אסור. למחוק את האורות, להוריד מהם את השערות, אחרי שהם מייבשים אותם עם סיד, היו תולשים את השערות, איך עושים תפילין הרי? כתב של ספר תורה שאתם רואים, מה זה? זה האור של הפרה. זה אחרי שהורידו ממנו את השערות, וזה עובד בסיד, זה נראה כמו נייר. זה אור. כל התהליך הזה אסור. לחתוך, קווים, ריבועים, כל הדברים האלה אסור. כתיבה, שתי אותיות ומעלה אסור. מחיקה, למחוק אותיות על מנת לכתוב במקומם אסור. לעשות קווים לכתיבה, היו מסרטטים קווים וכותבים. להעביר אש, לחבות אש, להוציא מרשות לרשות, מרשות הרבים לרשות היחיד, מרשות היחיד לרשות הרבים, לקחת חפץ 4 עמות ברשות הרבים, יותר מ4 צעדים,
אלה הדברים האסורים בשבת. ראיתם שלפחות חצי מהרשימה של ה-39 איסורים לא נוגע לנו. על זה יש הרבה גזרות של חכמים, מוקצה למשל. אל תיגע בחשמל, אל תיגע באלקטרוניקה, למה? תעלו להדליק, ואז אתה נכשל. כל מיני גזרות כדי לשמור עליך, כדי שלא תחלל שבת. אל תיגע בעת. אני רק נוגע בעת, אבל אין לי שום כוונה לכתוב. אני יודע שאסור לכתוב בשבת. כבר לגעת בעת אסור בשבת, זה מוקצה. למה? אתה בשנייה תשיח את דעתך ותכתוב איזה מספר. ואז תיכשל באיסור סקילה. גם דיסק מוקצה. דיסק זה מוקצה, כל דבר שעל ידי הפעלתו או שימוש בו עוברים על חילול שבת, אסור בשבת. מי שמחלל שבת, פסול לעדות. אי אפשר לקבל ממך עדות, כמו גוי. מה, אני ראיתי את הרצח. אני אגיד לכם הכל מאלף עטף, אני אגיד לכם מי זה, אסור לשמוע אותך. מה, אני בגלל שאני נוסע במכונית, אני לא יכול להגיד לכם מי הרוצח? נכון שאתה יכול להגיד, אנחנו הולכים לפי מה שהשם אמר, לא מעניין אותנו מה אתה יכול. השם אמר, מחלל שבת בעיניי הוא גוי. גוי לא יכול להעיד בדין תורה. נגמר הסיפור. לא מקבלים ממנו עדות, הוא לא נאמן. לכן, כיוון שאתה מחלל שבת, לא מקבלים ממך עדות. שומעים? דבר נוסף, מים? לא מצטרף לעשרה. דרך אגב, אני אגיד לכם משהו, תראו, פה בארץ יש הרבה בתי כנסת, כולל כמו הבית כנסת הזה. באים לכאן כל שבת אנשים, בר מצווה, שבת חתן, באים פה חילונים עם מכוניות, עומדים פה למעלה עם טלפונים, מצלמים בשבת החילונים, לא מעניין אותם עכשיו שבת, מה מעניין אותם? הם באו באוטו. אם אני הייתי רב של בית כנסת, בחיים, בעד מיליון דולר, לא הייתי מסכים שיכנסו אצלי בבית כנסת מחללי שבת ויעשו כזה ביזיון, בזמן שקוראים בתורה. מציעים לי מיליון, לא הייתי נותן להם להיכנס לבית הכנסת בכלל. מיליון דולר, לא הייתי לא מסכים. מה, נבנה לך 10 בניינים כאלה. תן לנו לעשות בר מצווה בבית הכנסת. תעשו בר מצווה בבית, תזמינו את כל המחללי שבת. אתם רוצים, נשאיל לכם תורה, תחזירו את זה יום ראשון, תעשו בבית. למה אצלי לטמא את הבית הכנסת שלי? לעשות בושה לקדוש ברוך הוא אצלי בבית הכנסת? לא הייתי מסכים. אבל מה הבעיה? שהאנשים מתוך הבית הכנסת נפגעים. זה יש לו דוד, זה יש לו בן דוד, זה יש לו אח, אז הם רוצים שיבואו לכאן, אז מתחיל להיות מריבות. ברגע שנהיה מריבות, ההלכה מתירה לתת לעלייה למחלל שבת בתור נוסף. צריכים 7 עולים כשרים ששומרים שבת. ואם באים אנשים שהם מחללי שבת, מהדין אסור לתת להם עלייה לתורה ואסור לענות אמן על הברכות שלהם. זה הדין. אם הם אומרים ברכה, אסור להגיד אמן. אבל כיוון שזה יגרום למחלוקת ויהיו מריבות וכל שבת יהיה פה ויכוחים, מריבות וכל מיני עבריינים יבואו ויתחילו לקלל ולצרוק, פסק חכם עובדיה יוסף, במקום שיש איבה, משמע שזה יגרום לשנאה, להעלים מים, לתת להם ולשתוק. עדיף שיהיה שלום ויעברו על הדין, על החוק, למען השלום. אבל אותי לא מעניין עכשיו זה, אותי רק מעניין שנדע מה החוק. החוק אומר שאם אתה רוצה לעלות את הבן שלך לבר מצווה, אסור בכלל לתת לו לעלות לתורה כי הוא מחלל שבת. אבל לא יהיה לו בר מצווה, שלא יהיה לו בר מצווה. מה אכפת לי? מה זה בר מצווה? בר מצווה זה לאחד שמקבל על עצמו שמירת מצוות. ילד חילוני שעכשיו הולך לחלל שבת והוא לא ישים תפילין ולא כלום ואוכל טרף. מה עושים לו בר מצווה? על מי עובדים? זה סתם עבודה בעיניים, מה זה? זה כמו אחד שעכשיו בא, מצעיר אמונים לצהל והולך להצטרף לחמאס. זה המנהג. אני מצעיר אמונים. זה כמו כל אלה הגויים שבאו לכאן מרוסיה, קוראים לעצמם יהודים, הקימו כאן כנסיות, חנויות של חזירים ושפנים בכל פינה, בתי קברות של נוצרים, אורות כאן בכל הארץ, וקוראים לעצמם ישראלים. והמדינה שמתנהגת בטיפשות מסכימה עם הבלוף הזה. ואז אני מנסה מאוד להשפיע, הלוואי שאני אצליח להיכנס חזק לתוך משרד הפנים ולעשות כאן סדר, שם יעזור.
כבר ראיתי כמה סימנים שזה מה שהשם רוצה. אבל עד שזה יקרה, קיבלתי אימייל מרוסיה אחת פה שהיא בתהליכי גיור, אמיתי אבל, עד עכשיו לא רצתה להתגייר, גילתה אותי באינטרנט, שומעת כמה חודשים הרצאות, הבינה שהיהדות זה האמת, היא ובעלה בתהליכי גיור אמיתיים. סיפרה לי באימייל שכל האחיות שלה נשואים לישראלים, כולם גויות, ויש להם לכל אחד שניים, שלושה ילדים, כל הילדים גויים, לפי הסיפור שלה, לפחות 15 ילדים גויים נולדו לישראלים האלה, והישראלים האלה לא יודעים בכלל שהם גויות, והם לא יודעים שהילדים שלהם גויים. הם יגיעו לשמיים, הוא השקיע מיליונים של דולרים בארבעה ילדים, קנה להם בתים, עשה בשבילם, שלח אותם לאוניברסיטה, מגיע לשמיים, אומרים לו, אתה רווק גלמוד. מה זה רווק גלמוד? יש לי ארבעה ילדים, זה עורך דין, זה שופט, זה רופא, זה קצין, זה לא ילדים שלך. הבא מן הגויה, קרוי בנה. עד שאני הייתי צריך לערב את העוזר של שר הפנים, לתת לו משימה שילך וידווח על כל האנשים האלה שידעו פה במדינה שבכלל הם גויים. ואז התברר לי התמונה השחורה, שאני תמיד הרי דיברתי נגד זה, אבל אפילו אני לא ידעתי כמה זה חמור. יש כאן עשרות אלפי ילדים בארץ הזאת שנולדו בדור הזה, שהם גויים גמורים וחלקם מזרע עמלק, ואבא שלהם ישראלי מסורתי, בן של רב. בן של זכריה, בן של מרוקאי צדיק, בן של תימני צדיק. בן של פרסי צדיק, סורי צדיק, פולני צדיק, לא משנה מה. והנכדים של הצדיקים האלה גויים מזרע עמלק. חורבן כזה אפילו הרומאים לא עשו פה בארץ. חורבן כזה אפילו הבבלים לא עשו פה, לא הפלישתים, לא הערבים, לא היוונים. לא אף אחד לא עשה כזה חורבן כמו שהממשלה עשתה בדור הזה שלנו. שהביאו לכאן מאות אלפי גויים, שחלקם מזרע עמלק. ואנשים פה מתחתנים איתם. בואו אני אספר לכם סיפור. לפני כמה חודשים היה לנו סמינר בטבריה. נפלאות דרכי השם. שומעים? אנחנו יושבים ביום שישי בארוחת בוקר בשולחן. בחור חמד. חמד. ישראלי מתוק מדבש. מתחיל לחזור בתשובה מההרצאות, הוא ואבא שלו. אבא שלו מרוקאי מסורתי. האימא שלהם, אני לא יודע מי היא, הם גרושים ההורים. הם יושבים לידי בשולחן, ואני מתחיל לדבר איתם, אוכלים ארוחת בוקר. אני ועוד אחד יושב לידי, ואבא ובן יושבים מולי. תוך כדי השיחה, הקדוש ברוך הוא עשה לי הסתה, התחלתי לדבר על ראש הממשלה לשעבר שרון. סיפרתי להם ששרון, אמא שלו הייתה גויה, ולכן הוא גוי, לפי ההלכה. אמא שלו גויה בשם ורה. אבא שלו הביא אותה פה לארץ, עשה לה גיור רפורמי. גיור רפורמי זה כלום. סתם, אין בזה שום גיור, שום שמירת מצוות, שום כלום. ואז הוא נולד, אז הוא גוי. הלוחם הגדול ביותר בעת המודרנית, בכלל לא יהודי, גם רפול דרך אגב היה גוי. שניהם גויים. יש כאן עוד כמה מפורסמים שהם גם כן גויים. שומעים? בקיצור, איך שאני מדבר, הוא שואל אותי המרוקאי הזה, למה הוא גוי? אני אומר לו, כי האמא לא שמרה מצוות, איזה מין גיור זה? גיור זה קבלת מצוות. פתאום הוא אומר לי, אז אם ככה גם אני, אשתי גם כן לא שמרה מצוות. אמרתי לו, מה זאת אומרת אשתך? מה, אשתך היא גויה? אומר לי, כן, רוסיה, שאני התחתנתי איתה, זה אמא שלו. פתאום התברר לי שהצדיק הזה שהחזרתי אותו בתשובה הוא גוי. בשולחן. תראו איך השם אהב אותו, את המסכן הזה. אם אני לא הייתי מתחיל לדבר על שרון, הוא היה מת גוי. הוא היה שומר 50 שנה מצוות, בית כנסת, תפילין, צדקה, לימוד תורה, מה לא? היה מגיע לשמיים, אומרים לו, צר לנו, אתה גוי מזרע עמלק. יש חורבן יותר גדול מזה, איך אפשר שלא לפקוד, תגידו לי אתם. אפשר להתעלף, תאמינו לי. זה מה שעשו פה.
ואז הוא אומר לי, יש לי גם אחות ויש לה כמה ילדים, אז גם היא גויה. ובעלה לא יודע מה, נגיד לו, לא נגיד לו, ואחותי גם לא תסכים לשמור שבת, והיא תמשיך להביא ילדים. בקיצור, רבותיי, בואו נסיים בזה. מי שמכם לא יחזור בתשובה מלאה, כמעט בטוח שהילדים והנכדים שלכם יתחתנו עם גויים. ולא יהיה לכם המשך יותר, זהו. השושלת של 3,300 שנה היא קטה. מי שרוצה שהילדים שלו יתחתנו עם יהודים, חייב לשמור את כל המצוות. שהילד או הילדה שלו יגיעו לגיל נישואים, הם לא ירצו להתחתן עם חילוני, הם ירצו להתחתן עם חרדים. כי חרדים, שהיו כמה דורות חרדים, אז הם יהודים, הם שמרו על זה. אצל החילונים כבר היום, עכשיו אי אפשר לדעת מי יהודי יותר. נגמר. אין. כל בן אדם שאתה רואה ברחוב, ספק יהודי, ספק גוי. כשאתה רוצה לחתן את הילדים שלך, אל תשכח אותי. תתחיל לעשות חקירות יסודיות, מי הסבתא של הילדה הזאת. גם אם היא חזרה בתשובה. גם אם היא חרדית עכשיו. לפני שנתיים היא הייתה חילונית, מי אמא שלה? מאיפה היא? מרוסיה? מי סבתא שלה? Oh, here you go. גויה. פעם אחת אני מקבל טלפון מבחור אחד כהן מפלורידה. אני גר בניו יורק, הוא גר בפלורידה. כהן. ועוד הרב, הרסת לי את החיים. אני כבר שמעתי את זה כמה פעמים עד היום. הרסת לי את החיים. מה קרה? אומר לי, עכשיו ראיתי את האימות שלך עם הקומר, ואשתי איטלקיה סציליאנית, ויש לנו ילד. אשתי אומרת לי אחרי האימות, וואו, עכשיו אני מבינה שהתורה שלכם זה האמת היחידה. כל הדת שלי זה בלוף. ואני גם עכשיו הבנתי שאסור לי לתת לך לגעת בי. היא אומרת לישראלית, שמעו טוב, הוא לא אכפת לו להישאר איתה. היא הגויה אומרת לו, אני לא נותן לך לגעת בי יותר. אתה לא יכול להיות נשוי אליי. אסור ליהודי להתחתן עם גויה, אני לא רוצה להכיס את השם. עולם הפוך, עולם הפוך, במקום שהוא יצרח, שנולד לו, שהוא עכשיו הבין שהילד שלו גוי, הוא רוצה להישאר איתה. אבל היא אומרת לו, אני לא מוכנה. הוא מטלפן לי עכשיו. הוא מטלפן לי עכשיו, הכהן הזה. אומר לי, מה אני אעשה עכשיו? אמרתי לו, תבוא מהר אלינו לישיבה. לניו יורק. לא, יפטרו אותי מהעבודה. אמרתי, טוב, יש לך רק אפשרות אחת, שתתגייר הבחורה הזאת. אתה כבר איתה והיא צדקת, היא תשמור מצוות, שתתגייר. איך אומרים, זה בדיעבד, מה אתה יכול לעשות? זהו, אתה כבר בתוך הצרה. טוב, נשכחת הקשר, עוברת איזה שנה, אני מקבל אימייל. כבוד הרב, זוכר אותי? אני האיטלקייה הסציליאנית. עכשיו, מה קורה? אם היא תתגייר, היא עדיין לא יכולה להישאר נשואה לכהן הזה, כי כהן אסור לו להיות נשוי לגיורת. זאת אומרת, זה גם לא יפתור פה את הבעיה. היא באה פה לבית דין הגדול בארץ, שמעו טוב מה זה, התחילו לעשות חקירה, בסוף גילו שסבתא שלה הייתה יהודיה. Happy end. והבחור הזה חזר, מה זה בתשובה, זקן, הייתי בפלורידה, חרדי הדוק, והיא מחוסה מכף רגל ועד ראש, נולד להם עוד ילדים. בסך הכל, לפחות היה פה סוף טוב לסיפור. בזכות השם. ממש כמה דקות לפני שמסיימים, ואז ניתן זמן לשאלות. מחללי שבת שהעידו בחתונה של יהודי, היהודי לא נשוי. עכשיו באת לחופה, אתה רוצה ששני החברי ילדות שלך יעידו שאתה מתחתן. אחד שומר שבת, השני עוד לא. חתמו על הכתובה, וראו שאתה שם את הטבעת על האצבע של אשתך, אתה לא נשוי. נולדו לך ילדים, זה ילדים מחוץ לנישואים, זה לא ממזרים, אבל זה ילדים מחוץ לנישואים.
כל המחלל את השבת בפרסיה הרי הוא כגוי לכל דבר, אם נגע ביין אוסרו, הלחם שהוא אופה פת של גויים, האוכל שהוא מבשל בישולי גויים, שומעים? כל המחלל שבת אינו נקרא ישראל, משומד מין ודינו כגוי גמור. אם אחד מעשרה ישן, באת לבית כנסת, יש לך עכשיו עשרה איש בבית הכנסת, אחד נוחר. נוחר. הנגריה פתוחה בשבת. והתפללו עם ההוא שיושן, לא נאמן. יצאו לידי חובה או לא? יצאו לידי חובה. זה כאילו שתשעה התפללו, אמרו קדיש עם תשעה. הוא בכלל בעולמות העליונים הנגר. שומעים? אבל מחלל שבת במניין ער. ער. מסורתי. אוהב את השם. 500 פעם ביום. אבל מחלל שבת. לא יצאו לידי חובה. אסור להם לקרוא בתורה, אסור להגיד קדיש, אסור להגיד ברכו, אסור להגיד קדושה. יושן משלים מניין, בתנאי שהוא שומר שבת. מחלל שבת ער, ראש הממשלה, ער, לא משלים מניין. הלכה, דיני קדיש, הקדמה. אך, מחלל שבת בפרסיה וכן אפיקורס הכופר בדברי חז"ל. אין מצרפים אותו לשום דבר שבקדושה. אני רק קורא, לא לשכוח שאני רק קריין היום. כל מה שאמרתי לכם עד עכשיו, זה כמו ההוא מהדואר שמביא לך מכתב משלטונות המס. הוא לא אשם. אני יודע, הוא מקבל מכות, גם אני מקבל מכות. קצת אני אדלג, כי הרחנו, אני רוצה לתת זמן לשאלות. ושמרתם את השבת, מחללי המות יומת, מות בעולם הזה יומת בעולם הבא. מי ששומר את השבת כהלכתה, חלקו בשני עולמות, בעולם הזה ובעולם הבא. ומי שאינו שומר השבת ומחללו, אין לו חלק בשני העולמות האלו. שבת, שבתון, שבת בעולם הזה, שבתון בעולם הבא. נסיים. נסיים. יש עוד המון המון דינים, המון, שנוגעים למחללי שבת. נוראים, נוראים. שאתה שומע את זה בא לך לפקוד. גם אם אתה שומר שבת בא לך לפקוד, כי זה אבא שלך, אח שלך, שכן שלך, חבר ילדות שלך, אתה כבר יודע איפה הוא יגמור, איך אתה יכול להיות שמח? איך אפשר להיות שמח כשרואים כל כך הרבה מהמשפחה מסביבנו מחללי שבת, יום אחד הם ייפטרו מן העולם במצב הזה, והלך עליהם לעד ולעולמי עולמים, ונחרטה הנפש ההיא מישראל. לכן כל אחד מאיתנו חייב למסור על זה נפש. כל מי שאתה מכיר שהוא מחלל שבת, דיסק מספר אחד שלי, דיסק מספר אחד. הוא מתחיל בתורה ומדע, כל ההוכחות שהתורה מן השמיים. אחר כך יש שם הרצאה דומה למה שעשינו כאן היום על שבת. גם אם החבר שלך יכעס שישמע את זה, שיחס. גם כשהרופא אומר למעשנים שהם ימותו מסרטן הריאות, הם גם כועסים. מה האישה? מה האישה? אם היא לא שומרת? מה הכי חשוב? מה? זה דוגמה לילדים? אישה שמחלל שבת, הילדים יצאו כמוה. צריך למסור על זה נפש. אני אמרתי לאיזה אישה אחת, היא אומרת, תראה, אני חזרתי בתשובה, אבל בעלי לא רוצה לשמור. מה אני אעשה? מתחננת אליו. אמרתי לה, בשבת שהוא נכנס למכונית, יש להם בית פרטי, הוא עומד לצאת מהחנייה, תערוצי ותשכבי מאחורי האוטו על הכביש. ותגידו לו, אתה רוצה להדליק את האוטו בשבת ולסוע, תעלה עליי, תהרוג אותי. רק ככה אתה יוצא מהחנייה.
קומי, יא טיפשה, קומי, מה זה? לא נעים, השכנים מסתכלים. קומי, מה את עושה בושות? בשמיים יהיה לנו הרבה יותר בושות. ראה שאשתו מוסרת נפש, פתאום נפל לו הסימון. אמר, אוקיי, אוקיי, בסדר. היום הוא יותר חרדי ממנה. אז היא תמיד אומרת, שכחת בזכות מי אתה חרדי, אה? שומעים? יום אחד בא לי איזה אחד עיראקי מיליונר, נסע עד אליי שעתיים, עם מרצדס שבאמריקה שווה 120 אלף דולר, אז פה זה 250 אלף דולר, אם לא 300. בא עם המרצדס החדשה, נכנס אצלי בחניה של הבית, נכנס לי לסלון, יושב, שלום, נעים מאוד, באתי מכך וכך, אני יש לי עסקה להציע לך. מה העסקה? הבן שלי עומד להתחתן עם גויה. תציל אותו מהגויה, האוטו הזה שלך, הנה. אמרתי לו, ומה איתך? אתה שומר שבת? אני לא באתי בשבילי. אני באתי בשביל הבן שלי. אמרתי, מה, אתה פחות חשוב מהבן שלך? אמר, עזוב עכשיו אותי. אתה תציל את הבן שלי, האוטו שלך. אז אני עוד פעם דיברתי עליו. אמרתי לו, תגיד לי, יש לך שאלה. כשאתה בא לבן שלך, אומר לו, אסור להתחתן עם הגויה, הוא יענה לך, איפה כתוב? תגיד לו, בתורה. אז הוא יגיד לך, פה כתוב את זה, ופה כתוב שצריך לשמור שבת. מה ההבדל ביני לבינך? שנינו עושים אותה עבירה. אתה מחלל שבת, ואני עושה את זה. אומר לי, תשמע, נו, די, מספיק. אני לא בא, תשתתיף לי מוסר. אתה רוצה את העסקה, כן או לא? אמרתי לו, כן, רוצה את העסקה. נטפל גם בילד שלך, אבל אתה עכשיו אצלי. עכשיו יש לי חיוב לדבר איתך, מה, אתה לא יהודי? אוף, אתם גם כן, סתם בת יד לפה. לקח את המפתחות והלך, ואני הסתכלתי על המרצדס היפה. איך נעלמת, עם הרוח. מה נעשה? הלכה המרצדס. מה שצריך לפקוד זה שהלך הילד. שהמרצדס תלך לאלף הזוזל. הנשמה של היהודים, מי יודע לאן הלכה. יום אחד אני נכנסתי לאיזה מסעדה בברוקלין, ההורים חרדים והבן שלהם מחלל שבת, יש לו אופנוע. אמר לי, זה חבר שלי, הבן שלהם הוא שם כיפה רק במסעדה, אבל הוא נוסע בשבת באופנוע. לך דבר איתו. באתי, לא רציתי לקנות שם, אבל עשיתי את עצמי כאילו באתי לקנות אצלו. בזמן שהוא מכין לי את הפיתה, התחלתי לפתח איתו שיחה. אמרתי לו, תראה, ההורים שלך שומרים וזה, מה איתך, מה, אתה לא מאמין בתורה וזה? או, מאמין, לאט לאט, אומר לי. אמרתי לו, האומר, אכתה ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. עכשיו אתה יודע את האמת, אתה חייב להשתנות, לא בעוד חודש. עכשיו, אולי עוד חודש תאחר את הרכבת לנצח. לא, אני עכשיו, תראה, נולד לנו ילד לא מזמן. לא עברו שבועיים. החבר שלי מטלפן מוצאי שבת, שמעת מה קרה? לפני 3 שעות הוא נסע באופנוע, אמבולנס של הצלה, מה שנקרא בארץ מגן דוד, קיבל קריאה בשבת, נסע באדום, פגע בו, סקילה, הרג אותו במקום. אם היה שומע לי, לפחות אם היה נפטר, היה נפטר שומר שבת, ניצל. רוב הסיכויים שלא היה נפטר. סקילה, נופלים ממעלית, נופלים ממרפסת, פוגע בך עץ, מכונית, איזה סוס רץ, פתאום פגע בך, איזה ילד עם אופניים, פתאום נכנס בך עם הקסדה בראש. זה סקילה. מה זה שריפה? עולה באש, נשרף כולו בלהבות. מה זה חנק? טובע בים. או שנחנק מגז, שאני הייתי בצבא בחיל האוויר, הלכנו לישון בערב, בחורים בני 20, קמנו בבוקר, 2 בחורים מהטייסת נחנקו מנזילת גז, דליפת גז, לחדר 2 חדרים לידי, צעירים בני 20, הלכו לישון, הייתה דליפה בבסיס, מהגז, שניהם נחנקו למוות. מי מבטיח שנחיה? אני מסיים. תכף מתחיל שלב השאלות, תוכל להחליף בטריה. בקיצור, רבותיי,
Don't miss the train. עכשיו אתה יכול להינצל. עוד שבוע אולי כבר יהיה מאוחר. עוד חודש אולי יהיה מאוחר. יש כאן שאלות? לפני שמסיימים, שאלת שאלה בזמן שהוא כבר מחליף את המצלם. הקלטה הוא נזכר לנהל שיחות. We on? אוקיי, נו, מה השאלה? זה לא בעיה, כי זה לא תערובת. אתה יכול. מה עוד? כן. מספיק פעם אחת, זה כבר חילול שבת. אפשר לעשות על זה תשובה. מי שחילל שבת, כל עוד הוא חי יכול לתקן. הבעיה היא אם הוא, לא, אם הוא נפטר, אז הבעיות מתחילות. אבל כל עוד הוא חי עוד יכול לתקן. רק הבעיה שאנחנו לא יודעים כמה זמן נחיה. אתה רואה שאי אפשר לדעת כלום היום. אפשר פתאום ברגע ללכת. כל מה ששמעתם היום שלא יצא, נכנס מפה ויצא משם. אדם צריך לשמוע ולקיים. לא יהיה בסדר, כבוד הרב, לאט לאט. כן. אמרת שמי שחלל שבת עכשיו נוגע ביין, אז... אם זה יין שהוא לא מבושל. כן, עכשיו יש על זה, בדקתי על זה, והבנתי שכאילו אם אותו בן אדם מספיק שהוא מתבייש במישהו אחד בעולם, לחלל שבת, יש מישהו אחד שהוא מתבייש ממנו לא מחלל לידו, אז מתיר כאילו וזה, וכאילו מקלים עם זה. יש דעה שמקלה, כן, אתה צודק. אם הוא מתבייש לחלל שבת בפני אדם גדול, בפני הרב, כן, כן. כן. אם אוכלים מה שקשור לחלבי חלב וכל בשר, כן. יש בעיה שאני חושב שלא מובן. אומרים שמותר לשטוף את הפה ואפשר לאכול אחרי זה. אחרי חלבי אפשר לאכול בשר, אם שוטפים את הפה. אחרי חלבי, כי זה מתעכל מהר בבטן. נגיד אם אכלת סתם בפיצה משהו, כאילו שזה לא נשאר. כן. בשר לוקח 6 שעות לפחות להתעכל. דבר חלבי מתעכל צ'יק צ'אק. יש מיצים של אסיד בקיבה, תוך דקה מעכל כבר את החלב. דרך אגב, יש כאלה שהם סוברים כמוך, הם מחכים 30 דקות אם הם אכלו גבינה קשה. גבינת קשקבל או גבינות שוויצריות שהן קשות, מחכים 30 דקות, כי בכל זאת לוקח קצת זמן עד שיתעכל. כן. וברכה. אני מקווה שאתה לא אלק שירדת טיל אטומי. נו, נו. או, עכשיו נרגעתי. זה רק מה שהיה לי שעתיים בראש. אם הוא יזכור לתת לך את הדיסקים או לא. נו. אני אבוא פה ששולח את המיילים. מיילים מי? מיליטה. מה אתה עושה בארץ אז? אתה בחופשה. שנינו באנו לחופשה. ארגנת לי שבתון בליטה? בסדר. תשמע, זה קצת חשוד, גם אלכס, גם מיליטה. אתה בטוח שזה לא אתה שהרמת את השלטר? בסדר, מה השאלה? אם כבר דיברנו על בשר וחלב. כן. נכון. האמת לא קיבלתי תשובה חד משמעית. מה הייתה השאלה? תזכיר לי. השאלה הייתה שהיום השחיטה וגם החליבה של הטרף היא תעשייתית, היא לא מבוקרת והחיה עוברת התעללות, וגם תוך כדי התעללות כמובן שמופרשים הורמונים מסוימים ויש מחלות מסוימות שיש מופרשים בשר וחלב, ועדיין חותמים אני אגיד לך משהו, תשמע טוב. אני לא משגיח כשרות. אני לא שוחט. מעולם לא הייתי במשחטה. מעולם לא נכנסתי לעובי הקורה מה הולך בארץ. יש רבנים פה בארץ שזו המיומנות שלהם. יש להם כשרויות, יש להם משגיחים, הם עוברים השתלמויות, קורסים, מלמדים אותם מה משתנה בשוק, נותנים לבהמות זריקות. הם בקיאים בהלכות, זה התפקיד שלהם, מתעסקים בזה 20-30 שנה. שאלה כזאת, אתה צריך לשאול אותם. אתה לא שואל רופא בקופת חולים על ניתוח מוח מסובך, שאתה יודע שהוא לא רופא של מוח.
זה נושא שלא מתאים סתם לתלמידי חכמים. זה צריך לא רק לדעת את כל הלכות שחיטה וכל ההיבטים וכל הספקות, זה צריך לדעת מה קורה בשטח. אני לא יכול לענות שלא הייתי בשטח. אני אגיד לך מה אני כן יכול להגיד לך. רגע, אני אגיד לך מה אני כן יכול להגיד לך. בדור שלנו יש המון אנשים שאין להם יראת שמיים בכלל. אפילו שיש להם זקנים וכובעים גדולים. אין להם בכלל יראת שמיים. ואם הם מעידים על כשרות מתחרה משלהם, שהשחיטה שם לא טובה, אי אפשר להאמין להם. בגלל שהם נגועים בדבר, הם בעצמם מוכרים בשר. ברגע שפלוני שמוכר בשר אומר לך על אלמוני שמוכר בשר שהוא לא טוב, אסור לשמוע לו. הוא נגוע בדבר, הוא רוצה שתפסיק לקנות ממנו ותבוא אליו. לכן צריכים לשאול מישהו ניטרלי, מישהו שאינו נגוע בדבר. אתה מדבר על צער בעלי חיים? לא, בווידאו הם מעידים על עצמם. שמה? יש בעיה עם הקשורת. מי, הפועלים? השוחטים עצמם. השוחטים אומרים שהם עושים? אז אם, אז אני אומר לך שוב, אם יש כזה דבר שהשוחטים בעצמם מתוודים ואומרים שהשחיטה שלהם לא טובה, מה אתה שואל אותי בכלל? זה פשוט, מה? שווה? מפיצים את זה. כבר 50 פעם שלחו לי לפחות את האימייל הזה. תאמין לי, מפיצים את זה, כן. אפשר לחדד את השאלה שלו, כי אני בעצמי היום טבעוני בגלל. גם אני אפשר. בסופו של דבר אני חושב שיש פה עניין של התעללות שהיא אסורה על פי דין תורה, והשאלה שנשאלת זה איך חיות שעוברות התעללות מובלות לשחיטה, שאין בעיה עם השחיטה, לי אין בעיה עם השחיטה בשום פנים ואופן, אין בעיה. זה לדעתי אבל החלק היפה בחיים שלהם לצערי. פעם, פרה הייתה שוחט אותה פעם בכמה זמן, בן אדם היה זה כמו בשבילו לזרוק מרצדס. אבל היום זה כל כך תעשייתי, ואז השאלה היא איך קורה שהכל נעשה בחטא, הכל נעשה בחטא ורק השחיטה כשרה, ואז הכל הופך להיות כשר. זה הרצחת וגם ירשת. אין דבר, אין המצווה בא בדבר עבירה. אני אגיד לך מה הנקודה. שאומרים אין מצווה בא בעבירה, זה רק שהמצווה והעבירה הם באותה שנייה. אם העבירה נעשית עכשיו, והמצווה תהיה עוד מעט, שנגיד עכשיו מתעללים בבעלי חיים שעושים איסור מהתורה, שזה צער בעלי חיים, אבל בעוד חודש רק ישחטו אותם שחיטה למהדרין, נגיד. אז העבירה והמצווה הם לא באותו רגע. הבנת? אז כבר אין פה את הכלל הזה של מצווה שבאה בעבירה. זאת אומרת שאם אני גונב עכשיו מיליון דולר מאיזה מישהו עשיר, ורק בעוד חודש נותן את זה לבתי כנסת, לא, זה לא בסדר מסיבה פשוטה, בגלל שבאותו שנייה שאתה מחזיק את המיליון דולר הגנובים, יש מצווה מהתורה והשיב את הגזלה. אז באותו שנייה שאתה נותן את המיליון דולר לתרומה לבית הכנסת, באותה שנייה עברת איסור שלא ישבת את הגזלה לבעליה. לכן התרומה אינה תרומה. אבל אתה צודק, יש עבירות בתורה שהעבירה היא עכשיו, והמצווה תהיה עוד חודש או עוד 9 חודשים. הבנת? זה, יש בזה כללים. זה עדיין לא טוב. תראה, אני אגיד לך מה אתם, אתם שוכחים פרט אחד. כל בן אדם בחיים יש לו את התחום שלו. מה שאתם אומרים, יש כאן משרדים בארץ שהם אחראים על המשחטות, משרד הבריאות למשל. זה תפקידם לאכוף את החוק. בכל מדינה בעולם אסור לענות בעלי חיים גם בלי קשר לתורה. גם אצלנו, גם החילונים מודים בזה. זה לא רק, הם לא עושים את זה בגלל שזה כתוב בתורה, הם עושים את זה בגלל שהם אוהבים בהמות וחיות. ממילא אם משרד הבריאות לא אוכף את החוק, מה אתה רוצה ממני? תכתוב למשרד הבריאות 50,000 תלונות, תארגנו עצומה שהם חייבים לתת עונשים קשים למי שמענה בעלי חיים עד 20 שנה מאסר ומיליון דולר קנס, ותראה איך אף אחד לא יענה אף חיה באלף שנה הבאות. זה מה שצריך לעשות. הפוך על הפוך זה ישר, אתה יודע. זה נהיה ישר, חזר. רגע, הוא באמצע, נו. אם גופי הכשרויות יבואו ויגידו, אנחנו מצטערים, אנחנו לא מקבלים חיות שהתעללו בהם, לא היה פה דבר כזה. באותה מידה.
יש... שמע, עוד פעם, זה דברים שאתה צריך להפנות לאלה שיש להם את הכוח פה בנושא הזה. אני אין לי פה את... אני לא מעורב בקשרויות, זה לא משנה, אני יכול לדבר על זה, וזה ישפיע על קצת אנשים, אבל זה לא... אני לא מן דאמר בתחום הזה. יש כאן רבנים גדולים, תלמידי חכמים, שהם אחראים על קשרויות שהן אימפריות, הם ראשי הפירמידות. אלה אותם צריכים לשאול, לתקוף, לשלוח, לבקש, כל מה שתרצה לקרוא לזה, ואם הם ישנו, הם ישנו, ואם לא, מה אני יכול לעשות? אני אומר, איפה שאני גר, במקום שאני קונה בשר, ברוך השם, זה אנשים סופר סופר ירי שמיים, אין להם הרבה שחיתות, יש להם שוחטים צדיקים גמורים, שאני רואה אותם יום יום בחיי היום יום, אנשים שמקפידים על קלה וחמורה, אף אחד שם לא מענה את הפרות, הפרות גדלות בטבע, אין את כל הדברים האלה. ויש לנו בשר, בית יוסף, גלת כשר, עם כל ההידורים. אם הייתי חי פה, הייתי פוחד לקנות בשר מהמקומות שהטילו בהם ספק. זה לא אומר שבוודאי הם לא טובים, אבל הייתי חושש, אולי באמת יש בעיה. אני לא יודע, אמרתי לך, אני לא יודע איפה אפשר לקנות בשר ולישון טוב בלילה. לא יודע איפה כשר, לא יודע איפה לא כשר. זה מה שאני יכול להגיד לך. אם הייתי יודע, תאמין לי, הייתי מפיץ את זה, כן? הרב, אמרנו שהשבת, שהמצווה הכי חמורה בתורה. למה לא הכניסו את השבת בקטגוריה של השלוש עבירות, יערק ולא יעבור? אז מה יעשו? אז אישה עכשיו צריכה ללדת, היא תמות יחד עם התינוק? לא, לא עכשיו, באמצע הדרשה, תברך אותי. תברך אותי. אתה מבורך, אל תדאג. רגע, אני איתו באמצע מסע ומתן. אם עכשיו היו... לא להשתחרות לפסל, יערק ולא יעבור. יגידו לך, תדליק מצית בשבת, אם לא אני אוהב בך. כן. כאן נדליק הוא עצור. מותר. שבת, לחלל שבת ולא למות. זה הכי חמור. לא למות, הכתוב, כי אני אגיד לך למה, כי הקדוש ברוך הוא התיר לחלל שבת על פיקוח נפש מכמה סיבות. אחד הסיבות זה שאם לא תתיר לחלל שבת בזמן של פיקוח נפש, ימותו מיליון יהודים בשנה. כל אישה שצריכה ללדת בשבת תמות, אסור חלל שבת, פיקוח נפש. לכן כמעט שכבר הותר לחלל שבת עבור פיקוח נפש, זה לא יערד ולא יעבור, כן? אני אגיד לך מה, תראה, אני, אם לא יודעים בוודאות, אף מקום לא יודעים עליו שהוא 100% בסדר, אז בכלל אפשר לאכול בשר. זה באמת המציאות. למה להסתכל? אבל אני בטוח שיש מקומות כשרים. יש כאן רבנים גדולים, הם אוכלים בשר. תשאל אותם איפה הם קונים את הבשר, ואם הם בטוחים שזה בסדר, וגם אתה תקנה משם. אי אפשר להוציא פסול על כל העדה בישראל, יש פה מיליון חרדים במדינה. להגיד שכולם אוכלים טרף, צריכים להיזהר, זה מוציא דיבה על עם שלם, צריך להיזהר. טוב, בואו נסיים. אני רוצה להודות לכם, תודה רבה שנשארתם פה כמה שעות. תודה רבה לבית הכנסת כאן, ובעזרת השם נתראה בקרוב. כל טוב. אמן. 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 אמן.